מרק העטלף זה לא כיף. נכון. זה כיף? לא. בבקשה. אבל ספרי על הספר. אז זה ספר שנכתב תוך כדי תנועה, תוך כדי היותנו בבידוד. בשבועיים הראשונים אני הייתי בהלם מוחלט, לא הבנתי מה קורה מימיני ומשמאלי. הפתיע אותך. לא, בקושי זזתי מהמיטה. הפתיע אותי העוצמה של הניתוק מהחיים. למשל, לדוגמה, יש לי ארבעה נכדים שיהיו בריאים, וכל יום אני אוספת נכד ממקום אחר. אז זה אומר שבשתיים וחצי רבע לשלוש המחשב נסגר, נכבה מעצמו, ואני נכנסת לאוטו ונוסעת לקחת נכד או נכדה. ופתאום הכל נעצר, מסבתא ב-200 קמ"ש, הפכתי ל... אפס. זה לא היה הדרגתי, לא אמרו לי... תעתי קצת. תעתי, יש רמזו, כלום, זה בום. ובת אחת החיים נחתכו, וזה היה... לא קלטתי את זה. ממש לא קלטתי את זה. אני ימים שלמים שכבתי במיטה. מזל שיש לנו שני כלבים. שצריך להוציא אותם, כן. אבל יש לך ילדים ונכדים ועניינים, את לא יכולה לעצור מלכת. אבל אני לא ראיתי אותם, אני עד היום לא ראיתי אותם. כן, אבל זומים ודברים כאלה לא... כן, ברור. כן. אבל מה זה לראות בזום חצי פסוק מעוך עם מוכתות על ה... זה לא... צריך לנשנש, צריך לתפוס. אתה יודע, זה... וחס וחלילה שזה לא ישמע כאילו שאני לא מתגעגעת לילדים שלי, אני אומר. אבל עם הילדים כבר היו לי תקופות של פרידות פה ושם, ידענו מה זה. אבל נכדים. אבל נכדים. לא לראות אותם כמעט שבעה שבועות. עדיין לא ראיתי אותם. זה פשוט... ובזום הם אומרים לי, הם לא שואלים סבתא מה שלומך, זה לא מעניין. אפשר לבוא לטייל עם הרצל? הרצל זה הכלב. או עם רוזה, זאת זה... וואש, רוזה והרצל, שמות. רוזה והרצל, שמות, אתה יודע, זה האטרקציה. יש לי קרבה לרוזה, לא חשוב. ולרוזה שלי? לא, לשם רוזה. אוקיי. כן. וזה נורא קשה, ואני בשבועיים ראשונים כמעט ולא עשיתי כלום. זאת אומרת, תפקדתי... לא כתבת, זה שיר, כלום, משהו. כלום, כלום, כלום. ברמה של כלום. ואצלי, כתיבה... זה כמעט כמו נשימה. נכון, אני יודע. שתבין. אני יכול להעיד. שלא את הכל... ילדים במפגשים בבתי ספר, תמיד שואלים אותי, עד איזה גיל תכתבי. ואני אומרת להם, תראו, יכול להיות שבעוד 20 שנה, 30 שנה, אף אחד לא ירצה לקרוא את הספרים שלי, ואף אחד לא, אף מול לא ירצה להוציא אותם לאור ולהפסיד כסף. אבל זה לא אומר שאני אמשיך, לא אמשיך לכתוב. כמו שאני אמשיך לנשום. כן, אני קודם כל כותבת בשביל עצמי, וכאן ממש לא. אחרי שבועיים בערך, אמרתי, אוקיי, החיים נמשכים. נכון. ואז אמרתי, אני חייבת לחפש את הדברים המצחיקים בקורונה הזאת. לא חשבתי שיש. ברור שבכל דבר יש גם מצחיק. אבל ברגע שבניתי משפחה ישראלית טיפוסית, שיש בה אח בכור שלא סובלים אותו, ואחות קטנה וחמודה, וכלבה שמסתובבת בין הרגליים, ואימא ואבא, והגיבור הוא בן 11 וקצת, קוראים לו תומר שפיצר, אבל הכינוי שלו זה שפיץ, כי הוא עושה כל מיני דברים שפיצי. יצא ספר נורא נורא מצחיק. ואז יצא מתוק בסוף. הנה, תראי. ספר נולד בזכות מצוקה מסוימת. נו, אז כל כך הרבה אנשים צריכים... לא, כנראה, תראה, אנחנו לא יודעים מה הסיבות של הדברים, אבל אנחנו רואים אנשים שמספרים על כל הכאב הכלכלי והבריאותי, מי שנדבק, יש כאלה שלא, עדיין מספרים על דברים טובים שקורים למשפחה שלהם, בקרבה הגרעינית, בזוגיות, עם הילדים. הם מספרים על גם דברים משמחים. ואז אמרתי, כשהייתי בפרק רביעי, חמישי, אמרתי שאין הוצאות לאור. חנויות הספרים סגורות. נכון. אז בואו ננסה מדיום שמעולם לא הייתי בו, וזה היה דיגיטל. די. ופניתי לעורך של עברית, שזה אתר הדיגיטל של ספרות. כן. והוא ישר אמר לי, יוצאים לדרך. איזה יופי. וזה עכשיו ממש שם. זה עכשיו ממש שם, אני מקווה שיראו את ה... זה, אם לא נראה לך בסלולר שלי. הנה, בבקשה, זה נכון? הנה, בבקשה, זה, כן. איזה יום. וזה 5 פעמים בשבוע, כל יום פרק חדש, או... לא, אולי זה המול, אולי זה המול. לא, לא, זה כל יום פרק חדש. כן. וזה חינם. ממש. חינם? ממש. כל אחד... למה חינם? סמדר, למה חינם? לא שאני... זה טוב לי, אבל מה קורה? תרומתי הצנועה לילדים שיושבים בבית ומתביישים להגיד שהם מתגעגעים לבית ספר. הנה, גיבור של הספר ממש מתגעגע לבית ספר.
הבת שלי בת ה-17, תהרוג אותי אם אני אגיד שהיא מתגעגעת לבית ספר. אבל כן, ילדים גם מתגעגעים לבית, מתגעגעים לחברה, מתגעגעים למסגרת. אז אמרת, אני עכשיו תורמת לחברה, לאנשים, לילדים, עושה משהו לא בשביל עצמי, וכותבת סיפור לכולם, בחינם. בחינם. וואו. וכל אחד יכול להיכנס לאתר. וכל הזמן יוצא פרק? כל יום. כל יום פרק חדש. חמש פעמים בשבוע. צריך לכתוב הרבה. היום מתפרסם פרק 5, ואני כבר בפרק 20. וואו. מתי הפרק הזה התחיל? בשבוע שעבר. וואי, וואי, וואי. הקורונה תימשך עוד הרבה זמן סמדה. לא, לא, לא. אני באיזשהו מקום הסיפור ינהל, והסיפור ינהל גם אם אנחנו לא נהיה בסוף הקורונה, כי שפיץ, הגיבור, יגיע למצב שהוא שינה כמה וכמה דברים. תעשה לנו ספוילר על מה הסיפור. אולי נעשה עכשיו ספוילר שידעו איזה מין פרומו על הספר. אוקיי. אז ילד בן 11 וקצת, תומר שפיץ, שובב, שפיצים בשיער, כמו שרואים. כן, כמו שרואים בעזה. ילד בהחלט עם סי, לא מהשקטים האלה, ופתאום הוא מוצא את עצמו כלוא בבית, והוא אומר, טוב, נו, הכי טוב, הדבר, יש דבר אחד טוב בקורונה, יקיצה טבעית, לא צריך לקום בשבע, לאחר לבית ספר, להסתבך עם המורה כל בוקר, יקיצה טבעית מתי שאני מתעורר. אז באמת הספר נפתח כשהוא מתעורר בערך ב-2 בצהריים, ומבסוט על עצמו ואף, אבל אז מתברר לו שהוא הפסיד את השיעור המקוון, ושהמורה צלצלה להוריו, לדווח להם שעד סוף השבוע צריך לכתוב חיבור על מה למדתי ממגפת הקורונה. נו, מה למדת? שוב, מה למדתי? שצריך לשטוף ידיים? שצריך לנקות מתחת לציפונה? נו, באמת. אבל חיים נמשכים. הוא יוצא עם הכלבה, הוא פוגש דברים, הוא רואה. זה ממש, יש שם רגעים נורא מותחים. אבל בעיקר, נשבעת לך, עודד, רגעים מצחיקים. וואי. שאני יושבת, ואני... אתה מכיר את הבו שלי? שאני אוהבת לעשות בו? לא. לא, אתה לא... וואו. אני עם הבו, אוקיי? לא, לא ידעתי. אני מכיר אותך, אבל דבו לא שומע. זה כל מי שמתארח אצלנו. באיזשהו שלב צריך לעבור את הבו, שאני קופצת מאיזשהו מקום. כמו גורילה שברחה מגן החיות. ואני קוראת תוך כדי כתיבה, ואני מתגלגלת מצחוק. ואני אומרת, הלוואי, הלוואי, אני מנסה לדמיין את הילדים שאולי פעם ראשונה יושבים עם האייפד של ההורים, שכל הזמן ההורים אמרו להם, מספיק עם המסכים, מספיק עם המסכים. אבל עכשיו, הנה, קחו מסך ותקראו. יש מסך משהו טוב. אבל הבו זה כאילו שזה מצחיק, זה מצחיק אותך? נו, אני נקרא. כאילו זה הפרד צחוק. זה נקרא. תשמעי, אז קודם כל זה מסקרן, יש לי גם ילדים, ואולי באמת זה נתן לי, זה בחינם, זה כאילו ווין ווין, זה בכלל. אבל תשמעי, אני רוצה גם פרויקטים שתעשי שהם לא בחינם, ומותר לך גם להתפרנס, סמדר. אני לא, ברוך השם, יש לי לחון מחסורי, ושכולנו נהיה בריאים, ואני מתה לראות את הילדים ואת הנכדים, ושהבית שוב יהיה מלא והומה ומבולגן. אגב, אני רוצה להגיד דברים שאני יודע. את כותבת בעיתון בידיעות, נכון? אני כותבת בידיעות, נכון. את כותבת מצגות. הייתי במצגה אחת שהופענו ביחד, תום סוי והקל בריפים שהופענו ביחד. לא, קודם מהנסיכה. סיסי. שאני אומר לך שעד היום, שהתחיל כהצגה הכי שנראתה כאילו איזה מין כזה משהו לא רציני, עד היום, זה בסוף מכל הדברים שעשינו, זה מה שנשאר. באמת? לא יודע להסביר את זה. והדברים שהתחילו בקול גדול ועם הפקות של מיליונים, וזה הפקה קטנה יחסית עם לא השקעה, עם השקעה נמוכה, אבל אני זוכר את ההופעה, את ההצגה הזאת. אתה זוכר את הפוסטר שהיה? ואת הפוסטר, ואת דנה, ואני אומר לך שעד היום, אפילו אני זוכר כשתמצוא, בתוך הדברים שעשינו, זה בלט מאוד. נכון. מתוך הדברים. ועשינו גם אחר כך את עקל בריפים ותום סויר, עם יעקב כהן. ואני זוכר שפעם התקענו עם טקסט, ולא ידענו להגיד משהו, ואת הגעת לאיזה חזרה בפוקס, או לא בפוקס, ואמרנו, יש פה איזה משהו בטקסט, אמר לך קפטן שלא יודעים, תוך שנייה לקחת את העת, רגע, אז בואו נסונה, ותיקנת את זה על המקום, וכתב טקסט חדש. אמרתי, איזה מין דבר זה? אני צריך להיות שנה, עד שהייתי בוחר... אני גם מגיעה להקלטות של שירים. וישר משנה ומתקנת. ואם הזמר אומר לי, תשמעי, זה לא ישב לי בגרון טוב. אז מה את עושה? משנה. בקלות, כמו נשימה. זה לא יציאת ים סוף. זהו, שלנו, את רואה את זה כמשהו פשוט, ולנו כדי לכתוב פתק לאשתי, מולדת, נאה, מזל טוב, מה, אני לוקח את העת, ומה כותבים? אבל תן לי לעשות הרגיל של בחשבון של שתי ספרות. אני לא מסוגלת. אוקיי, אז זה מתאזן, את אומרת. ברור. אוקיי. זאת אומרת, הוא מחלק את המתנות. כן, כל אחד מקבל משהו אחר. כן? אבל מספרים את לא טובה. יש לי דיסקלקוליה, ואני לא...
מה זה לא טובה? אני לא רואה מספרים. אבל בכתיבה, כל מה שקשור לכתיבה... אני אוהבת לגוון. זה עובד כמו שמן, נכון? שמן. יכול לכתוב ספר בשבועיים, לכתוב... לא, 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 לא. לא צריך להגזים אותו. לא, לא, לא. אני כותבת מהר אחרי שאני חושבת לאט. אוקיי. אז כשזה... עם שבועיים חשבתי אבל אליי. ביח... אבל כשזה בראש שלך ומוכן, זה, זה מה שנקרא בקלות. כן. וכנה כן. לשירים, כן? ולשורר איזה שיר עכשיו, ולהמציא איזה משהו ואיזה... אני תמיד מחפשת את... לאתגר את עצמי בדברים שעוד לא עשיתי, שעוד לא ניסיתי, ש... הנה, אני מתקשרת, מסמסת בבוקר לאנשים של עברית, כמה הורדות היו, והם נותנים לי מספרים, הגרף עולה, בניגוד לגרף של הקורונה, הקומה עולה. ואני אומרת להם, זה טוב, זה לא טוב, אין לי מושג, אבל זה חלק מחוויה חדשה. ותחשוב, כל זמן שגם בגילי המופלג, אני יכולה לנסות משהו שעוד לא ניסיתי, וללמוד משהו שעוד לא... זה אדיר. סמדר, אני מאחל לך שכל לכם הגרף רק יעלה. בספרים, בילדים, בנכדים, בשירים, במחזות, שתמשיכי שכל מה שתגיעי זהב. ומה יהיה איתך? אני אדבק אלייך, ואולי חלק מהזהב הזה ייפול גם עליי, ואז לא, אתה לא מתגעגע לחזור? לילדים? יש לי ערוץ לילדים קטן משלי בבית, כן. אז אני לא עזבתי לגמרי, אבל אם יהיה איזה משהו ככה שקשור אלייך, אני אעשה. באמת? לא סתם, אבל שיהיה לזה איזשהו ניחוח סמדר שירי, כמו של פעם, אז אני מפשיל שרוולי ויוצא הדרך. אתה מתחייב עכשיו לפני כל... אם סמדר שיר תכתוב משהו באמת אדיר, ותחזיר אותו לתקופה שהיינו באמת בעונג ועושר מהדברים שקשורים לילדים, וזה לא יהיה כמובן עבודות בשבת או משהו כזה, אני בשמחה אצטרף. הוא אמר. אמרתי. עודד אמר. עודד אמר. אם זה בתוך הכללים של השלי החדשים, יהיה לי עונג גדול, והילדים שלי אולי יזכו לראות מה עשיתי לפני שהם הכירו אותי. ושאת הכרת אותי. עודד מנה. מה? עודד מנה. עודד מנשק. בבקשה. תודה רבה לך, סמדר, ששבת. תודה לך. תודה רבה, תודה רבה לך. אנחנו לא עוזבים, רק קצת הפסקה קצרה עם כמה דברים חשובים להגיד לכם, ומיד חוזרים עם הרבה הפתעות, אל תלכו לשום מקום. אתם איתנו ערוץ 20 שידור חי, ואנחנו היום רוצים להצדיע, ממש להצדיע, לרב ישוע הבר, זיכרונו לברכה, שנפטר במחלת הקורונה, אבל עד שהוא הלך לעולמו, הוא באמת, אומרים אנשים, אני קורא לכולם צדיקים, צדיקים, אבל באמת יש צדיקים כנראה, ויש צדיקים, ההשפעה והדברים העצומים שהוא עשה, לא ישכחו לעולם ועד, ואני רוצה לדבר קודם כל כאן לידי עם ליאור פרישמן שהגיע, ואתה מכירת את הרב מעולה. נכון. ובאמת, אתה יודע, אנחנו מדברים על אנשים שעושים השפעה ועושים מעצמם למען הכלל. אני חושב שהוא היה, אם היה דירוג, הוא היה נמצא בראש הרשימה. ללא ספק. שלום עודד. שלום. שלום לכל הצופים בנו. ובאמת הרב הבר היה בשבילי דמות לחיקוי. הפסדנו אדם מאוד גדול. תסביר למה. אתה אומר צדיקים, אני חושב שזה אפילו אדם בדמות מלאך, הייתי אומר. עד כדי כך. כן. כמה אנשים כבר זוכים במהלך ימי חייהם להציל מאות מאות אנשים ממוות ודאי. זה לא שהוא עשה להם איזה חסד קטן, עזר להם בדבר מה. הוא הציל את החיים של 800 אנשים. הוא הציל... 800 אנשים זכו לחיים בזכותו. 800 אנשים זכו בזכותו לחיים. מה שמדינה שלמה לא ידעה לעשות לאורך שנים, הוא פשוט החליט, אדם פשוט מירושלים, או אפילו היה לו נכות קלה, וזה מדהים לראות איך מאדם אחד כזה יצאה יוזמה, שקוראים לה עדיין עמותת מתנת חיים. עמותת מתנת חיים קמה בשביל לעודד תרומה של כליות בצורה אלטרואיסטית. כלומר, אדם תורם כליה בדיוק כמו שהולכים לתרום דם, אדם הולך ותורם כליה, הוא לא יודע למי. לא יודעים למי, וככה מצילים חיים של אחרים. תשמע, בכל זאת, אתה יודע, הרבה יותר קל, אני אומר עכשיו, אני מדבר על עצמי, כל אחד קרוב אצל עצמו, יגידו, תן לי אפילו סכום גבוה, תראו משהו כאילו שהוא מעל יכולתך, עדיין אני יכול לראות את עצמי עושה את זה, למרות שאני אפילו אגיד, בוא נה, זה סכום מטורף, אני קורונה עכשיו, אני יודע, אולי אני לא חכם, עדיין אני אצליח לראות את עצמי, מוביל את עצמי לתרומה הזאת כדי להושיע, אם אפשר, או לעזור, אם יצטרכו, וגם לא יודע איך זה יעבוד, אבל לקחת חלק מאיבר מהגוף שלי, כי אדם ששומר על בריאותו, אתה יודע, אנחנו אנשים, כל אחד לא רוצה להצטלל, לא רוצה להידבק, אתה יודע, רוצים להיות בריאים, להוציא כליה,
מהגוף, שזה גם כואב, זה דרך לא פשוטה. זה לא איזה דפיקת דם שדוקר כמה שניות הולכים הביתה. זה תהליך החלמה, זה וואחד בוקס, בעיטה לפנים. כדי להשפיע, פה אני מרים ידיים, אני מבין כמה אני רחוק מלהיות צדיק. אז המיוחד שברב עבר היה, זו הייתה אמונת האדם שבו. הוא האמין שיש הרבה מאוד אנשים טובים. ובתחילת הדרך היו כאלה שצחקו עליו, אמרו לו, חביבי, אתה משוגע. מי ילך בעיתון כליה? מי ירצה את זה? מי ירצה בדבר הזה? והנה, עמדו בתור, נכון? ועוד אחד. עמדו בתור, היה תור. היה ממש תור. לצערנו יש עדיין תור ארוך מאוד של אנשים שצריכים כליות, וזה הזמן לומר שמי שככה אולי הנושא הזה קצת דוקר בו או מדגדג אותו, שירים טלפון לעמותת מתנת חיים. לא כל אחד צריך לקום ולתרום כליה. יש אחד שיכול לתרום, כמו שהזכרת, הצדקה. יש אחד שעושה חסד לנזקקים, יש אחד שעושה חסד להורים. אבל כן, יש אנשים טובים ואמיצים שקמים בבוקר, מחליטים לתרום כליה מהגוף, ובכך מצילים חיים, וכתוב בחזל, גדול המעשה יותר מן העושה. לפעמים צריך אחד שיהיה הטריגר לכל הדבר הזה. שיותר גדול משנתן. כן. אחד מהצדיקים האלה שאני כבר עוקב אחר הרבה זמן, ושוב, אני מסתכל בו בפליאה והערצה, זה השר חיליק טרופר, חבר הכנסת, שר בקרוב, חיליק טרופר, הוא איתנו על הקו, מר טרופר, אתה איתנו? כן, שלום. או, שלום, מה, שלום. מה שלומך? תשמע, אני בסדר. תשמע, אני רוצה שאנחנו מדברים פה ומצדיעים לרב הבר, ומדברים על מעלותיו, וחשבתי שאתה, בתור אחד שהכיר אותו, תוכל להוסיף לנו עוד כמה זוויות מהצד שלך. קודם כל, הוא לגמרי אדם שראוי להצדיע לו. אגב, אם היית שואל אותו, הוא כמובן היה אומר לך שאין שום צורך בהצדעה, הוא היה תמיד איש צנוע ופשוט, אבל באמת... אני קשה לי, אני לא מכיר עוד אדם שהציל כל כך הרבה חיים, בדרך כלל גבורה מתקשרת לנו עם חיילים, עם שדה קרב, כן. וזה איש פשוט, אזרח, שהציל חיים במעשה גבורה במשך כמה שנים, בינינו מסתובבים מאות אנשים שפשוט חייבים לבן אדם הזה חיים, וזה זכות עצומה. אני חושב שהוא קנה לעצמי. אני אקרא לך חיליק רגע שלי, כדי לדבר באופן אישי וחברי, איך עבר לך בראש, באמת, תסביר לי איך אדם מגיע למסקנה אישית, שהוא הולך ומוציא כליה מתוך גופו, איבר שלא פשוט להוציא אותו, זה לא בדיקת דם, לא דקירה, ולעבור שבועיים החלמה וכאבים, בשביל לעשות מעשה כזה, איך זה קרה לך? האמת שהתוודעתי לזה דרך באמת עלונים שהרב הבר היה מוציא, כלומר זה באמת משוגע אחד לדבר שהפך את ישראל למעצמה עולמית בתחום, ישראל היא מקום ראשון בעולם בתרומת איברים מן החי. וקראתי, ראיתי כמה את הסיפורים על שהרב הבר סיפר על אנשים שתרמו כליה, ואז בעצם גיליתי את הדבר המופלא הזה שבסיכון מאוד קטן, אני לא רוצה להגיד אין סיכון, יש סיכון, כל ניתוח זה דבר מורכב, בטח להוציא איבר, אבל בסיכון מאוד מאוד קטן, יש לך סיכוי עצום להציל חיים, על פי המחקרים, 97% מהאנשים שהרב הבר דאג שיקבלו כליה, חזרו, מה זה חזרו? יצאו לתפקוד ולחיים נורמליים. אני לפחות אמרתי לעצמי, וואו, בסיכון מאוד קטן עבורי, אני ממש יכול בסיכוי גבוה להציל חיים. וזה בכלל, זה ערך של נתינה, אני גדלתי בבית, אני נותן את הקרדיט כמובן להורים שלי, בבית שחינך אותי לנתינה, אז יש אחד שיתן, כל אחד שיבחר איך שהוא רוצה לתת. אני הרגשתי שיש פה משהו מוחשי מאוד, שאולי דומה רק עבורי לתקופה של השירות הצבאי, ששם אתה ממש מרגיש מוחשי, אתה מציל חיים, כשאתה עוצר מחבל שרצה לפגוע באנשים, זה מוחשי, הצלתי חיים. אותו דבר כאן בכליה, וזה באמת בזכות הרב הבר. לא פחדת שזה עלול גם לפגוע בך, בחיים האישיים שלך, עם נתינה, עם ממש החלמה קשה, כאבים פיזיים? לא זוכר איזה פחד גדול, ישבתי עם הרב הבר באמת לשיחה, והוא הסביר לי את כל את הכל, הסביר לי מה הסיכונים ומה המשמעויות. לא זוכר שהרגשתי איזשהו פחד, לא, אתה יודע, בטח היו חששות פה ושם, אבל לא זוכר איזה פחד, כי הרגשתי בידיים מאוד טובות גם הרב הבר וכמובן הרופאים בהדסה, ולכן אתה שואל אותי, אני בדיוק שלושה חודשים היום, שלושה חודשים מאז הניתוח שלי, ואני מרגיש טוב, והחוויה העיקרית שיש לי זה לא הכאבים, והיו כאבים לפחות שבועיים, בוא נגיד שהכאבים גם נמשכים קצת אחרי גם, ויש משככי כאבים, אבל לא זה מה שנשאר אצלי, הדבר העיקרי שנשאר אצלי זה החוויה העמוקה של הזכות הזו לתת חיים,
ולכן בלי לבטל את הכאבים, אין שום דבר שמשתווה לחוויה הזו, שיש היום בן אדם בשם יאיר, שהוא גר בצפון, לא הכרתי אותו עד שתרמתי לו כליה, הרב הבר חיבר בינינו, והאיש הזה חי את החיים היום, ובזכות כליה שעברה מהגוף שלי לגוף שלו, וזו החוויה העיקרית שאני מסויתי. אתה מאושר עכשיו מזה? כן, כן, יש לי כליה פחות, אבל שמחה יותר גדולה. וואו. ולכן באמת, אני לא רוצה לדבר יותר מדי עליי, כי באמת זכויות הם של הרב הבר, נכון, אני תרמתי את חלקי לעניין, ועוד מאות אנשים, 800 איש תרמו בזכות הרב הבר, ובעולם הזה הרב הבר תמיד אמר לי שהמשימה שלו זה להשטיח את עקומת הממתינים לכליה. אנחנו תמיד מדברים על עקומת הקורונה. נכון. הוא אמר, אני אגרום לזה שלא יהיה מישהו שימות בתור להשתלת כליה. והוא 800 איש, כלומר הוא הביא לזה והיה לו יעד להגיע לעוד 1,000, והוא היה כזה משוגע לדבר שאני משוכנע שהוא היה מגיע לזה, ואני מאוד מקווה שכולנו נצליח להמשיך את המשימה הזו אחריו, ולדאוג שבאמת עוד 1,000 איש יצאו מהמתנה הנוראית הזאת. באמת, אני הכרתי את זה, לא הכרתי את זה לפני, הכרתי את זה רק דרך יאיר, שקיבל את הכליה שלי, והוא סיפר לי שהוא במשך השנים, כל לילה 9 שעות ברציפות, מחובר למכונת דיאליזה. זה מישהו, הוא לא יכול לצאת, הוא איש בלי חיים ממש. וזו חוויה שבאמת קשה לדמיין. מה אמרו המשפחה, החברים שלך, אנשים שעובדים איתך על המעשה הזה, תמכו, לא תמכו, צידדו, איך זה עבר? בסך הכל לא הייתי עושה את זה כמובן בלי תמיכה מבית משן ההורים. בעיקר רצו להבין את זה, וכשהם הבינו באמת, אחד, שאני מאוד מאוד רוצה, שתיים, שזה באמת מלווה בצורה מקצועית, שזה לא איזה, יש כל כך הרבה ועדות בדרך, כל כך הרבה בדיקות, צריך לדעת ש-50% ממי שרוצה לתרום כליה לא מסיים את התהליך, כי הוועדות בדרך פוסלות, התהליך פה מאוד מאוד זהיר, בגלל שזה תרומה מן החי, המדינה מאוד מאוד נזהרת. ואני גם אומר, בפרספקטיבה שלי, מצאתי תהליך רציני, נכון, הם ברור שדאגו, אתה שואל את הילדים שלי, מאוד מאוד דאגו, אבל אני חזי איתוח, הרדמה מלאה, לוקח זמן התאושש, ימים בבית חולים מחובר להמון חוטים ומכשירים, אבל בסוף גם הם קיבלו שיעור חשוב, אני חושב, על נתינה. אשתך? גם, אתה יודע, בהתחלה דאגה יותר כמובן, אבל גם היא פגשה את הרב הבר, הוא הרגיע גם אותה, וכמובן, אני לא יכול להגיד, חששה, דאגה, אבל גם היא גילתה שיוצאים מזה ונותנים חיים. תשמע, אני חי בחיים, שאנחנו חושבים, אשתי ואני, שאנחנו כאלה עושים דברים טובים, קצת משפיעים, אבל כשאני פוגש אנשים כמוך, אני מבין שיש לי עוד הרבה לעבוד על המידות ועל ההשפעה, ואתה רק מקלקל לנו להבין שאנחנו עוד רק, עוד לא התחלנו את דרכנו ההשפעתית שלנו בחיים בכלל. כולנו כל היום עובדים על עמידות, זה מסע אינסופי, וכל אחד, ולכן אני גם ניזהר, לא כולנו צריכים ללכת לתרום אחר כליה, זה גם יהיה מסובך, זה גם משמעויות בריאותיות, אבל כולם צריכים ללכת לתת. זה בעיניי הסיפור, שאחד ימצא את זה ככה, שאחד ימצא את זה אחרת, אבל אם אתה שואל אותי מה הצבא של הרב הבר, זה נתינה, הוא לא היה לוחץ על אנשים לתת כליה, הוא היה מאוד זהיר בדבר הזה, אבל הוא כן היה מופת של נתינה, וזה הסיפור המרכזי שלו בעיניי. יפה, יפה מאוד. סיכמת את זה מצוין, תודה רבה לך, חילי טרופר, תודה רבה לך על הכל. תודה עוד. ונפגש בשמחות בעזרת השם, להתראות. אמן, תודה. טוב, יפה, בהחלט הוא סיכם את זה מצוין. כן. נתינה, כמובן שהכליה זה בעיניי אחד מהשיאים, כי זה באמת נתינה מעומקי נשמתך וגופך. אבל כל נתינה, העיקר, כל אחד שייתן בכוחו. חשוב לציין, עודד, שהתופעה הזו היא תופעה שמיוחדת רק למדינת ישראל. כלומר, אין בשום מקום בעולם... אין דבר כזה, אה? דבר כזה, שאנשים קמים ונותנים כליה מהגוף שלהם. זה קורה כשאדם הולך למות והם כבר עבוד, ואז מוציאים את זה. אבל לא מרצון של אדם בריא, ממש, בלי קשר לכלום, לקום יום אחד ולהגיד, אני מוציא כליה. מכל העולם באים לישראל לחקור איך קורה תופעה כזו, ואני בדיוק ביום שישי האחרון דיברתי עם הרבנית רחל הבר, כן. אשתו של הרב ישעיהו, זכרו לברכה, והיא אמרה שהם היו צריכים אוטוטו לטוס לארצות הברית, לדבר באוניברסיטת פרינסטון בפני 100 הרופאים הכי גדולים בארצות הברית, על התופעה הזו של תרומה אלטרואיסטית. כי זה דבר שאין לו אחר ורע, וזה ממש אור לגויים, איך דווקא אצלנו במדינת ישראל אנשים קמים ותורמים. זה אלטרואיזם זך, מה שנקרא טהור. מיכאל אדרי, חברי, אתה כאן איתנו? אתה גם עשית את זה. כן, זכיתי. זכיתי להיות... זכיתי, אתה מבין?
טוב, זה לא, אני לא אבין את זה פעם. זכיתי להיות תורם מספר 216. היום העמותה כבר ב-800, אני הייתי 216. כשאני קראתי אותך בעבר, לא היית, לא, זה עוד לפני שאתה... זה היה עוד לפני. זאת אומרת, אני קראתי אותך עם שתי כאלה. נכון, אני קראתי. ופתאום החלטת שאתה רוצה לעשות כזה מעשה? כן, תהליך הבשלה שעבר במוח. באמת, אשתי מאוד עודדה אותי לזה, והיא בכלל פתחה לי את הצוהר הזה לעולם הגדול. אשתך שלחה אותך לזה? אשתי שלחה אותי לזה, ממש ככה. וואי, איזה פלא פלאים. הכרתי את הרב הבר לראשונה, ומיד בצאתי מהניתוח. בצאתי מהניתוח, מחדר התאוששות, והרב הבר חיכה לי שם. ושאלתי, מי זה? אמרו לי, זה הרב הבר. אמרתי, וואו, זה הרב הבר הגדול, הוא בא בשבילי לראות אותי. מה, לכולם הוא בא ככה או רק לך? לכן התברר לי שהוא נמצא בכל חדרי הניתוח, הוא בא לבקר את כל 800 התורמים והנתרמים, אחד-אחד, כותת רגליו בין כולם, כדי להוקיר להם ולהגיד להם תודה. אני רוצה לספר בעניין של מסירות נפש של הרב הגדולה, נתנת חיים. לפני 3 חודשים ארגנתי כנס באילת. כנס שמנהלים באילת, ומאוד רציתי לבוא, להביא את הרב, גם להצדיע לו וגם שהוא ידבר, כי אני חושב שזה במה טובה. וחששתי, כי זה באילת, עכשיו זה יומיים, לשרוף זמן מהרב, שהלוז שלו היה מדויק כל כך. כן. אבל אמרתי, אני אעשה את ההשתדלות. התקשרתי לרב, אמרתי לרב, יש כנס באילת, שאני חושב שמאוד חשוב שהרב יגיע אליו. בלי להסס, הוא אמר לי, זה יעזור למתנת חיים? אמרתי לו, לדעתי, כן. הוא אמר לי, אני בא. במשפט אחד, הוא סיגם את השיחה שאני כל כך חששתי ממנה, ואמר, אני בא, אני מתייצב. מה אתה אומר? בסוף הכנס הזה הוא אמר לי, זה היה כנס בידה גם לפני תקופת הבחירות, הרבה פוליטיקאים הופיעו בכנס. כן. הוא אמר לי, הפוליטיקאים באו לקושש קולות, אני באתי לקושש כליות. יפה. והוא אמר לי, אחרי כמה חודשים הוא אמר לי, אני רוצה לספר לך שמהכנס באילת יש תורם. אני יודע מי זה התורם הזה. מה זה? יכול להיות שאני מוצא, זה התורם שראינו עכשיו? לא, לא. לא, תורם אחר. לא, זה היה לפני. תשמע, להיות אדם כזה, זה ידבק באור גדול, אה? מאוד. מסירות נפש יוצאת מן הכלל לעם ישראל, כמו שחילי טרופר אמר לי, נתינה, זה מה שיש לו בראש, רק נתינה ונתינה. הוא היה גם יהודי נכה, היה קשה לו ללכת, היה קשה להסתובב בכל מקום, שום דבר לא עצר אותו. פשוט מסר את נפשו לעניין הזה. ומשהו אישי, תן לי משהו ככה, במשפחה, ילדים לא נבהלו, אבא הולך לניתוח, תרום, תן, תוציא מזכורת, מה אתה, השתגעת? לתת דבר, זה אמרו לך, זה כאבים קשים, אמרו לי. האמת, אני עברתי את זה בטוב יחסית, לכן אני לא הרגשתי כאבים מאוד, אחרי שבוע כבר חזרתי לעבודה, היה לי התאוששות מאוד נוחה, ברוך השם. הילדים קטנים יחסית. נבלו. נבלו קצת, אבל כשהאימא מעודדת והאימא מאחורה לגמרי, אז... היא לא פחדה, שום דבר. תקלה כזאת, תקלה אחרת. פחד בלב, חשש יש, אבל כששמים על כף מאזניים חשש קטן מול הצלת חיים, זה התוצאה המובטחת. זכינו להכיר משפחה מופלאה, משפחת פידל, תרמתי כליה לאווירם פידל, משפחה מצפון תל אביב, משפחה יקרה, אנחנו עד היום בקשר רצוף איתה ממש, על בסיס דו-יומי. חברים מאוד מאוד טובים, למרות שאנחנו רחוקים מאוד בהשקפות עולם, אני דתי, ציוני, מתנחל אפילו מבית, מגוש קטיף, הוא צפון תל אביבי, חילוני, באמת? שמאלני, כל הסירופים הכי גדולים שיכולים להיות בינינו, אנחנו חברים כל כך כל כך טובים, וזה גם אחד מהדברים שהרב אבי רצה במפעל האדיר הזה, חיבורים, לא רק להיות האבא. בכוונה הוא חיבר לך מישהו כזה, אמר מה, נתן לו את זה, נתן לו את זה מישהו קיצוני. לא יודע, בכוונה, אבל החיבור הזה היה נפלא, וכל הסטריאוטופים הגדולים האלה פשוט התמוגגו, וחברים כל כך טובים, אנחנו מרצים ביחד בנושא תרומת כליה, בעשרות מקומות בארץ. מה, הוא כל המודל לך, כאשר הוא אומר לך שהוא הצלת את החייו, הצלת את חיי? לא, ממש לא, אנחנו לא מדברים על הכליה, אנחנו פשוט חברים. חברים, כיפשו אותו, מדברים על כל העולם, מדברים על פוליטיקה, מדברים על חדשות, מדברים על משפחה. שאתה רואה אותו חי ובריא ושמח, וזה עושה לך משהו שהנה, האיש הזה עכשיו חי חיים כמו שלי, דקה לפני שהוא כמעט איבד אותם? לגמרי, לגמרי. אני רואה את הילדים שלו, יש לו ילד שקוראים לו גם מיכאל, אז בכלל אנחנו... אבל לראות, באמת, הצלת חיים. במעשה יחסית קטן, שאני כבר שכחתי אותו בעיקרון, אני כבר לא חי אותו, חוץ מה... פיקים אלה שבאמת אנחנו נחשפים להם בהרצאות או משהו כזה, אנחנו לא מרגישים... אין כדורים, לוקחים איזה כדורים אחרי זה, משהו, לא מתעשו, זה חוזרים לתפקוד מלא כמו לפני, לא צריך... מי שתורם כליה חוזר לתפקוד מלא לחלוטין. כאילו לא תרם. לגמרי. מי שמקבל את הכליה יש לו כל מיני כדורים, כל מיני מגבלות בריאותיות, אבל עדיין החיים שלו ברמה בריאותית הרבה יותר טובה. ממה שהיו כמובן עם הדיאליזה. חד משמעית. לא מצטער לרגע כמובן. ממש לא. כן? והיה אפשר, הייתי עושה עוד פעם. יש לך ככה, שמור על אחד בשבילך, אתה יודע. קצת סיפורים על הרב, איזה משהו שאני אוכל לשמוע איזה, כמו שהוא אמר עם המקושש
קולות וקליות? הרב הבר היה איש חסד ברמה חבריו. אני לפני חודש וחצי נדבקתי בקורונה. אתה? הייתי בין הראשונים בישראל. וואו. באחת ממסיבות הפורים. וברגע שנודע לרב שנדבקתי, כל יום הוא היה מרים עליי טלפון. ליאור, מה קורה? ליאור, מה שלומך? למרות שהוא היה מאוד מאוד עסוק, אבל כל אחד ואחד מתורמי הכליות ומושתלי הכליות, היה לו אהבה כלפיהם, והוא דאג להם בצורה מדהימה. ואני אמרתי לאשתו בשבוע שעבר, שזו עבודה מאוד גדולה. אנחנו לא מצליחים להבין איך איש באמת, כמו שאמרת, כל כך צדיק, ושהציל כל כך הרבה חיים, למה דווקא הוא נקטף מאיתנו? אמרתי לה שאני חושב שההסבר הוא מאוד פשוט. לפעמים יש חברה, שהחברה מאוד מצליחה, היא מתפתחת, מתפתחת, פתאום המנהלים מחליטים שצריך לפתוח עוד סניף בניו יורק. כרגע המצב עם הרב עבר שהוא פותח את הסניף למעלה, ליד כיסא הכבוד, הוא מייעץ לקדוש ברוך הוא בנושא התורמי כליות, ואשתו כנראה פה תמשיך מהארץ לנהל את המערך הנפלא הזה. אין לי ספק שהוא הגיע הכי רחוק בהיכלות הכי גבוהים שאפשר לאחל למישהו להגיע. אתה יודע, אני בכל זאת, אני אומר לך, הוא נפטר מקורונה. ואתה אומר, בסך הכל הקורונה, אנחנו אומרים שרוב, אני כשהוא קראתי, בסך הכל 90-95% מבריאים. זה לא מפתיע ש... איך זה תפס דווקא אותו כל כך חזק? זה תפס אותו כי הוא בעצמו היה מושתל כליה. ומושתלי כליה, כמו שחברים מיכאל הזכיר מקודם, צריכים פעם ביום לקחת כדור שמחליש את המערכת החיסונית מאוד מאוד. כמעט ומחסל את מערכת החיסון. הבנתי. בשביל שהגוף לא ידחה את הכליה שהם קיבלו החוצה. ובגלל שהמערכת החיסונית שלו הייתה כל כך חלשה, הקורונה השפיעה עליו בצורה כל כך משמעותית. אז הוא היה מאלה שצריך להיזהר ככפל כפליים. הוא נזהר בכפל כפליים, אבל לפעמים אי אפשר להבין חשבונות שמיים. נכון. מילה קטנה אחרונה, מר אדרי, הייתה לנו איזה משהו מעודד. מעודד זה אני, אבל אתה אדרי. הרב עבר הוא דמות שהוא ילך איתנו כל הזמן. באמת, דמות של נתינה, אם רצינו נתינה זה הרב עבר. גם אצלנו במשפחה, גם הילדים יודעים שהרב עבר זה הדמות של נתינה. באמת, לא משנה מה הוא עשה. אתה אמרת הרב הבר, וחיליק טוב אמר הבר, אז מה המילה הנכונה? רוב העולם קרא לו הרב הבר. עד שהיינו לפני שנתיים ושלוש בכנס מיוחד בכנסת, שערכו יום הוקרה לכבוד מתנת חיים בכנסת, ושם אבשלום קור עלה לבימה ואמר, חבר'ה, לא אומרים הבר, אומרים הבר. אז הבר. אז אוקיי. כן. אבל קשה. קשה לשנות. מי שרגיל להגיד הבר זה קשה לשנות. אוקיי. ממש, זה דמות שאתה צריך לחנך עליו, צריך לגדול עליו. זה דמות להערצה, אבל דמות מופת שכל חייו יקדיש לנתינה. ממש. וזה מה שניקח ממנו. אתה גם תרמת כמובן כליה, אני אומר את זה, ויש את הנתרמת שלך, נמצאת איתנו כאן על הקו, חווה. חווה, כבר עברו שש שנים, אבל חווה היא הסניף שלי בצפון. יפה. חווה, שלום לך, מה שלומך? חווה? את שומעת אותנו? כן. מה שלומך? בסדר גמור. יושב פה ליאור, את מכירה אותו? כן, ישבתי, צפיתי בו, צפיתי בכם. ואת זכית באמת לחיים בזכות הכליה שקיבלת? זכיתי, אני בתחושה של נולדתי. עד כדי כך? עד כדי כך, אני מגיל 45 שנות דיאליזה. כן. וחיים מאוד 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 קשים, דיאליזה מאוד קשה, אני סבלתי ממחלת תורשתית, מחלת כליות תורשתית. כן. וכל הזמן היה לי את התמונות מהתקופה של אבא שלי, הוא נפטר בגיל 40, ואני הגעתי לגיל 40 ואמרתי סטופ, כי אמא שלו נפטרה בגיל 40, הוא נפטר בגיל 40, ואני הגעתי לגיל 40 ואמרתי זהו, כנראה גם אני זה. ואתה לא תאמין, יום הולדתי בגיל 40, הבן שלי מתקשר אליי לדיאליזה. כן. הייתי בדיאליזה, ואז הוא אומר לי, אמא, התקשר אליי בחור דתי, ואמר שהוא רוצה לדבר איתך שיש לו, שכנראה יש לו כליה לתת לך. ואני ככה, ידעתי על מה מדובר, כי תיארתי לעצמי שזה הוא, שלחתי לעמותה אימייל, הייתי מיואשת ברמות, כי הגעתי למצבים, עברתי החייאה וכל מיני כאלה, והתקשרתי, לא התקשרתי, סליחה, שלחתי אימייל, כתבתי, תצילו אותי בבקשה, ושלחתי לינקים של הבן שלי, ילד בן 16, לא כתבתי טלפון שלי, לא כלום. בזמנו היה בן 16, והוא כל מיני עשה, אתה יודע, מחשבים, כל מיני סרטונים, כתבות. כן, כן.
ואז הרב, כבוד הרב הבר, התקשר אליו, כי הוא מצא רק את המספר שלו. אז הבן שלי אומר לי, אני לא הסכמתי לילדים לתת את הטלפון שלי לאף אחד, הייתי ממש מייש מהחיים, והוא אומר לי, אמא, אני מצטער, נתתי לו את הפלאפון. כן. והוא מתקשר אליי, ועודי בטליזה, הוא אומר לי, חווה, כנראה מצאתי לך כליה. וואו. הייתה כליה של ליאור, בזמנו, כמובן, לא ידעתי של ליאור, כן. היא הייתה מיועדת לבחור אחר, אבל היו לו בעיות של נוגדנים. כן. ושמורו, סוג דם בי, זה סוג דם שונה. כן. כאילו, לא נפוץ בארץ. כן. ואז עוד פעם התייעשתי, כי אמרתי לעצמי, טוב, הוא הראשון, הוא יקבל, גם לא הזכות היא שלו. כן. ואז אני מקבלת טלפון מכבוד הרב הבר, אומר לי, חווה, דיברתי עם בלינסון, הכליה שלך. וואו. ככה, הייתי באמצע הרחוב כזה הולכת, נדמתי שעתיים עמדתי באותו מקום. אני לא יכולתי ללכת. מרוב שמחה. זה מרוב שמחה, אבל אתה יודע, זה הידיעה שהנה אתה חי. וזה בעצם היה עוד שאתה, שאת הולכת... אני הלכתי למות. זה סימן חיים. אני הפסקתי לחלום. יש לי שלושה בנים. הפסקתי לחלום על חתונה שלהם, הפסקתי לחלום על להיות סבתא, הפסקתי ממש הכל. נכון. ואז הגעתי לליאור דרך כבוד הרב הבר. ועכשיו שהחיים, קיבלנו אותו מחדש והכל הסתדר, נפגשתי עם ליאור, ומה, איך המפגש הזה הראשון היה? אנחנו לא נפגשנו עד, אתה יודע, עצם ההשתלה. כן, ברור, אני אומר לה כבר אחרי, אני לוקח אותך אחרי השתלה. ליאור התעקש, כל פעם היינו צריכים לעשות כל מיני בדיקות. כן. וליאור התעקש, לא לדעת כמי הוא תורם, הוא אמר, אני רוצה לתרום ליהודי במדינת ישראל, לא עניין אותו אם זה בן, בא, דתי, חילוני, אני לא יודעת מה, אוקיי? כן. ולכן הוא לא רצה, אתה יודע, כנראה לבחור על ידי תמונות, או אני לא יודעת מה. אני קצת הייתי לא פרית, וכשידעתי את השם, כן. אז קצת חיפשתי תמונה שלו ככה בפייסבוק עם דברים כאלה וזה. וכשראיתי את התמונה, אמרתי, לא יכול להיות. הוא נראה פחות לא, בזמנו. הוא נראה כזה קטן, הוא נראה כמו חתן בר מצווה. ואז ביקש לפגוש אותו? ולא מצאתי לא פריש מנחר. וביקש לפגוש אותו? אני מאוד רציתי. ליאור, ספר. לפני כן. אתה, מפגש ראשון עם חווה, מה היה? תספר. המפגש הראשון היה מאוד מרגש עם חווה. פתאום אני פוגש פנים אל פנים את הבן אדם שהכליה שלי, מה שנקרא... בגופו. גם בגופו וגם הצילה את חייו. וכמו שחווה אמרה, היא עברה הרבה שנות, היא ממעיטה לספר, אבל היא עברה באמת הרבה שנות דיאליזה מאוד קשות. לא רק היא, כל חולי הכליות עוברים תופת של ממש יום-יום מחוברים במשך שעות רבות למכונת דיאליזה. ואני שמח שהרב הבר שידך בינינו. והרב הבר נתן לי את היכולת לתרום מהגוף שלי איבר, נתן לי את הזכות הגדולה הזו. הרב הבר זיכה את חווה בחיים חדשים לגמרי, ומאז המשפחות שלנו התחברו, וזכיתי להיות גם בסמכות של הילדים שלה, בחתונה של הבן, ונולד לנכד, ו... ממש משפחה. כן, אנחנו הפכנו להיות משפחה לכל דבר. מחוברים. זה מה שאני רוצה לציין. כן. הלידה מחדש, אתה זוכר שאמרתי, לא חלמתי, אני הפסקתי לחלום. נכון. פתאום אין, פתאום אני בחתונה של הבן שלי. וואו. לא יכול להיות, זה לא היה, זה החיים הם לא מובנים אליו, ולא הגיוני שאני אהיה בחתונה של הבן שלי. נכון. וכל זה, אם אני... וואי, יש לי ממש צמרמורת, ופתאום, אחרי זה שנתיים קלתי בהיריון, ויש לי נכד עכשיו בן 3. ברוך השם. תשמע, זה לא מובן מאליו. בהחלט. אני היום לא יכולה לראות את ההורים, שאתה יודע, אלה שלא רוצים ללדת, או כל דבר אחר. תשמעי, צריך לסכם את זה ולומר שכל זה, כמו שדיברנו היום, כולל כמובן הסיפור המופלא והנפנדר שלך, לא היה קורה אם לא היה בן אדם יהודי יקר בעולם, שבשם הרב הבר, שבעצם זה היה המורשת שלו, זה היה החזון שלו,
ובסופו של כל הדבר הזה קורה בזכות אמונה ודאגה של איש אחד שחיבר את כל החוטים האלה בין כולם והביא חיים לכל כך הרבה אנשים. הדוגמה אחת, אבל ליאור אמר שיש 800 כמוך בדיוק, נכון? נכון, נכון. יש הרבה אנשים... בבקשה, חווה. כן, חווה, מה? אנחנו היינו, אני וליאור, 99. או, מאז היו עוד הרבה אחריכם. ובבוקר ההשתלה, הרב הבר מגיע אליי ואומר לי, ממש מוקדם כזה, ואומר לי, בוא נתחלח את ההשתלה, שתהיה השתלה 100, כאילו בהלצה כזו. כן. ואז אמרנו, נעשה בלונים, וכל זה שאנחנו נהיה השתלה 100, כי זה היה עוד אחד. אבל הוא היה, זה חלק מההלצות שלו. כן. הוא דתי, הוא דוס, הוא הכל, ואתה מצפה, אני גם אותו לא, אני פגשתי אותו גם רק ביום ההשתלה, כן. אגב. כן. ואתה מצפה לראות כאלה שהם מתרחקים, אני הרגשתי, זה אבא, מהתחילה הרגשתי, למרות שאנחנו כמעט בני אותו גיל, הרגשתי שהוא אבא שלי. ובאמצע הלילה נכנסנו לישון, לפני כן שהוא חלה, אני וליאור היינו בקשר יומיומי במצבו. והתחלנו כל מיני, אתה יודע, כל יום ליאור התקן אותי, והוא ככה וזה, ובאותו יום ליאור שולח לי הודעה בבוקר, מצבו השתפר מעט. ואנחנו עומדים לישון, ובעלי אומר לי בלילה, הוא לא ידע איך להגיד, הוא ידע שזה ישבור אותי. ואל תיכסי, ואל תתעצבני, וזה, ואז הוא אומר לי, הרב אבר, נגמר לי הלילה, נגמרו לי איזה 3 לילות קדימה, תקשיב, אני כאילו התאבלתי על מות אבא מחדש. זה היה כן. ממש כך. כולם, את לא יחידה, מבינים את ליבך, ואני מודה לך, חווה, שהיית איתנו, ותתנו אור, מה זה לקבל כליה, מה זה לקבל חיים, תודה שהיית איתנו. שאלה אחרונה, ליאור, האם זה נכון שאפשר לומר, אולי אני, אסור להגיד שם, זו שאלה שאני שואל, כי אני המעיין, זה יכול להיות שיותר תרומות מהצד המאמין, הדתי, או שאני אומר סתם שטות עכשיו? לא, אתה לא אומר שטות, באמת, רובם של התורמי כליה עד היום, היו מתוך המגזר הדתי והמגזר החרדי. אני חושב שזה לא נובע מחוסר רצון במגזר הכללי לתרום כליות, אולי לא הייתה מספיק מודעות, ואני מקווה שלפחות עכשיו, בזכות, אם אפשר לומר ככה, לכתו של הרב אבר, גם מהמגזר הכללי התעוררו עוד ועוד תורמים. תשמע, הוא היה אדם גדול, הוא היה אדם שחלם חלומות גדולים, יש הרבה כאלה שחולמים, אבל הוא גם היה הראשון שקם והקשים את הדבר הזה, ואני חושב שזו הצוואה שלו לכולנו, לחסל את רשימת ההמתנה לכליות בישראל. אמן. להציל כמה שיותר אנשים. אמן. הלוואי שנזכה. מילה אחרונה, מר אדרי הצדיק, מה? מצטרף לדברים של ליאור, שנזכה ללכת בדרכיו ונזכה באמת, כל אחד יעזור לעמותה במה שהוא יכול, ובאמת לחסל את רשימת ההמתנה. זו הצוואה שהרב ישעיהו השאיר לנו. מגיע לו שנעמוד בצוואה הזאת. ואנחנו נעמוד בה. תודה רבה לכם מאוד שהייתם איתנו. תודה לך, עודד. באמת מצדיעים לרב הבר, שהיה באמת צדיק משפיע, שאלוואי ויהיו עוד הרבה כמותו, ותגיע בשנייה הגאולה. אמן. תן כאלה 100 אנשים, אנחנו כבר מסודרים. תודה רבה לכם שהייתם איתנו. קצת הפסקה, ממש מעט, ואז אנחנו חוזרים לכאן עם עוד הפתעות. אל תלכו לשום מקום. האייטם הבא הוא כאילו לאנשים בוגרים, שבאמת כמו אולי להורים שלי, שכבר עברו את הגיל השלישי והרביעי, והם ככה לא כך מסתדרים תמיד עם כל הטכנולוגיה של המחשב ושל הטלפון, והם רוצים דברים הכי פשוטים, איפה לוחצים end, איפה send, ותצבח אותי. המסתבר שגם אני, שכביכול הצעיר, וגם אני לא איזה טכנולוג גדול, כמו שאומרים, וגם אני תמיד מסתבך, הילדים שלי מראים לי איפה לוחצים ומה עושים, אבל בסוף אני מבין הכל, אבל צריך לעזור לי, לכן האייטם הבא הוא בשבילי בכלל. שלום לך, אמיר אלון, מה שלומך? נעים מאוד. המצאת טלפון חכם לאנשים בוגרים, מבוגרים? אנשים מבוגרים, כן, נכון. ספר לי, מה הסיפור? הסיפור הוא שבמיוחד היום, בימי הקורונה, אנשים צריכים טלפון חכם. חייבים. לא אין נכדים. בדיוק, בלי קשר לזה. היום בגלל הריחוק והבידוד, אנשים צריכים טלפון חכם בראש ובראשונה לכל מה שקשור לשיחות וידאו, אם זה וואטסאפ, סקייפ וכדומה, וגם לזום.
אז גם להורים שלך ולסבא וסבתא מגיע שיהיה להם זום ויהיה להם וואטסאפ וידאו בצורה הכי פשוטה, ולכן המצאנו את הבייסיק סמארטפון בגרסה לימי הקורונה, שזה אומר שזה הכל מיועד לשיחות וידאו ווואטסאפ וזום פשוט למבוגרים. תראה לי. אז הרעיון הוא שקודם כל, הכל פה בלחיצות ארוכות, למנוע את, את הלחיצות טעויות. בטעות אצל המבוגרים, רק כאשר אני לוחץ לחיצה ארוכה, רק אז קורה משהו. ובנוסף לזה, כל דבר הוא נורא נורא פשוט. לדוגמה, אם אני עכשיו קמנו מועדון לגיל השלישי, מועדון למבוגרים, אני רוצה עכשיו להיכנס לאיזשהו פעילות, אני לוחץ, כרגע זה מתחיל בשעה 5, הכל נורא נורא פשוט להיכנס למועדון פעילויות שפיתחנו עוד פעם לתקופה הזאת. תמונות יש גם. אם לדוגמה עכשיו אני לוחץ פה, אני פשוט לחיצה ארוכה, עכשיו אני אעשה שיחת וואטסאפ זום עם הבן שלי, אוקיי? באותה קלות, אז הסבתא גם יכולה לעשות אותו דבר עם הבן שלה. בנוסף, יש גם ממשק לבני משפחה שהם נכנסים דרך המחשב או דרך הטלפון שלהם, והם יכולים לגרום לזה שהסבתא יהיה לה על כל המסך. אבל זה רק אפליקציה, זה טלפון רגיל. אנחנו מוכרים כרגע שני טלפונים בישראל, אחד של חברת אייסנס ואחד של ברנד שנקרא סוויס וויס, תחת המותג שלנו בייסיק סמארטפון. מחפשים בייסיק סמארטפון, אנחנו למעשה מוכרים להורים או לסבא וסבתא טלפון שהכל מוכן בפנים. הדבר היחידי שצריך לעשות זה להגדיר את הבן משפחה בתור בן משפחה מלווה, באנגלית caregiver, וברגע זה הוא יכול מהפלטפורמה שלנו, מהמחשב או מהטלפון שלו, מהאפליקציה, להתחבר לסבא והסבתא או להורים בצורה הכי פשוטה. זאת אומרת, אם אני עכשיו רוצה לעשות שיחת וואטסאפ זום, שיחת וואטסאפ וידאו עם ההורים, אני נכנס לך ממשק, אומר, אני רוצה עכשיו לעשות איתך שיחה, יהיה פה על המסך כתוב בגדול, עודד רוצה לעשות איתך שיחת וואטסאפ וידאו, האם את מוכנה? כן, לא. לוחצת עם הלחיצות הארוכות שלנו, לוחצת כן, ומתחילה שיחת וואטסאפ וידאו. בלי כל הדברים שצריך לעשות ככה, סקרול עם הידיים שזה מאתגר חלק מהמבוגרים, או אם אני רוצה להזמין אותה לשיחת זום משפחתית לחג שבועות, או מה שזה לא יהיה, אני פשוט קובע את המספר חדר של הזום ואת הפסוורד בממשק לבני משפחה, שולח את הבקשה לטלפון, היא עוד פעם מקבלת, עודד רוצה עכשיו לעשות איתך חג שבועות בזום, לוחצת כן, והיא בפנים, לא צריכה לדעת זום, לא צריכה לדעת וואטסאפ, הכל נורא נורא פשוט. תגיד לי, מה גרם לך לעשות את זה? מאיפה זה בא? למה? מדוע? הכל התחיל מסבתא שלי, שהיום היא בת 95, עדיין משתמשת בטלפון, שראיתי כמה קשה לה לקבל תמונות, כל מה שאנחנו עם התמונות, עם האימייל, עם וואטסאפ, ראיתי כמה שקשה לה אפילו לחייג 4 ספרות וכוכבית, ולכן המצאנו את הבייסיק סמארטפון. בשבילה בעצם. בשבילה, זה התחילה והיא עדיין משתמשת בו. הרעיון הוא שעוד פעם, לעשות את הטכנולוגיה הרבה יותר פשוטה. לדוגמה, שאנחנו שולחים לתמונות או סרטונים בוואטסאפ, זה מרגיע למרכז ההודעות. היא לא צריכה לדעת מה זה וואטסאפ. סבתא שלי לא יודעת מה זה וואטסאפ, היא מקבלת תמונות וסרטונים. באותה מידה, אני יכול להשתלט לה לטלפון מרחוק, או אם חס וחלילה, לדוגמה, מקרה אמיתי שלי, קיבלתי התראה שהטלפון שלה עם סוללה חלשה, וסבתא שלי לא מפסיקה להטעין את זה. הבנתי שאולי משהו לא בסדר. התקשרתי לבית שלה, היא לא ענתה, התקשרתי לבזק, היא גם לא ענתה. אז מה שעשיתי, נכנסתי דרך הממשק לבני משפחה, והתפרצתי לטלפון, הפכתי לטלפון להיות סוג של ווקי-טוקי, ולמעשה הם שומעים אחד את השני, וכך אחרי כמה שניות שמעתי אותה צועקת הצילו, הצילו, ומסתבר שהיא נפלה אליי לקודם המטבח. די! אז ככה באמת אתה יכול לעשות דברים מרחוק, מה שאתה לא יכול לעשות בטלפון רגיל, זה טלפון... זה הציל אותה. זה הציל אותה בהחלט, כן, עוד פעם, זה טלפון שהוא גם עוזר עכשיו לראות אנשים בווידאו, וגם יכול להציל חיים. תגיד לי רגע, זה מרגש מה שאמרת, אני חושב שזה מציל כבר חיים, זה לא צחוק. נכון. איפה, מה, זה חשבת על עצמך בעוד הרבה שנים, מה, איפה זה בא? המטרה שלנו כרגע זה שבאמת נגיע לכמה שיותר מבוגרים, שלא יצא מצב שאנשים לא נמצאים בשיחות וידאו עכשיו בקורונה, שיצטרפו לזום המשפחתי, הם גם צריכים להיות שם, לא רק אנחנו. המטרה שלי זה להפיץ את הדבר הזה בארץ ובעולם. יש לנו כבר היום 20,000 לקוחות בארץ ובמערב אירופה, הונג קונג, אוסטרליה. איפה אתה, איפה אתה, פרלי, איפה אתה, קח אותי, בן כמה אתה? אני בן 44. טוב, אז מה החיים לפני זה? לפני שהקורונה, גיל 20, 25, סבתא הייתה אז בת 70, מה קרה איתך אז? קודם כל בצבא הייתי חיל המודיעין, אחר כך השתחררתי למדתי מדעי המחשב, הייתי מתכנת, ראש צוות, מנהל פרויקטים. באיזשהו שלב, לפני משהו כמו 6 שנים, החלטתי שאני רוצה לעשות משהו בעצמי. יחד עם השותף שלי חשבנו מה לעשות, ובאמת ראינו את הצורך הזה של המבוגרים, כמה שהם מנותקים וכמה שקשה להם לעשות דברים שלנו מאוד קל. זה כמו היה סטארט-אפ, כאילו גייסת למשקיעים, סטארט-אפ, אחת יש לי רעיון. לא כמו, זה סטארט-אפ. והשקיעו, לקחת ועבד. נכון. איך המצבים האלה שהשקיעו מאושרים? כן, מאושרים. עוד פעם, אנחנו גם עושים טוב בזה שאנחנו
שאנחנו עוזרים לאנשים, זה מעשה דאבל אימפקט, וגם אנחנו עושים טוב בזה שאנחנו מצליחים להרוויח כסף, זה לא בושה, אנחנו לא חברה פילנטרופית, אנחנו בסך הכל סטארט-אפ למטרות רווח, אבל אנחנו גם, יש לנו את השורה השנייה של לעשות טוב לאנשים, זה מאוד חשוב לנו. כמה עולה הטלפון הזה, אם אני רוצה לתורם שלי? עוד פעם, זה תלוי בדגם, אבל הדגם שאנחנו נגיד מוכרים כרגע בארץ, עולה 950 שקלים, זה כולל כבר גם את הממשק לבני משפחה. הכל. שדרכו, כן, הכל. דרכו הם יכולים להתחבר ולעשות את כל זה הדברים. זה כזה, נקבל דבר נכון, כזה? נכון, טלפון 6 אינץ', הכל נורא נורא פשוט. עוד פעם, יש למישהו, הוא לא מסתדר עם הוואטסאפ שלו, הוא לא מסתדר עם הזום, עשינו זום פשוט למבוגרים, גם בעברית, לא הדגמתי את זה, אולי אפשר להראות את זה על המסך. זום שבמקום באנגלית, עם כל הכפתורים שאתה מכיר, שאפשר גם להשתבך שם עם האודיו, כן שומעים, לא שומעים. מה עושים? פשוט לוחצים, להצטרף, כאילו ברגע שאסף אתה מקבל את הודעה שאתה רוצה לצרף אותה לזום, פשוט בצורה הזאת, רואים, יש לה 3 כפתורים על המסך של מיקרופון, וידאו ועוד, בשביל לצאת מהפגישה, וזהו, היא לא צריכה לעשות כלום, היא לא צריכה להדליק את המיקרופון, לא צריכה להדליק את המצלמה, הכל בצורה פשוטה ובעברית. מה אתה אומר? כן. אפשר גם לעשות את זה? בטח, כן. בוא נעשה זום כדי אם יש שם. אם אני אעשה כרגע הדגמה, כי כרגע אין משהו, אני אעשה בדיקה עצמית מולי, רק שתראה איך זה נראה. אז ככה נראה הממשק שלנו. אתה רואה, זה הכפתורים, אוקיי? עכשיו אתה יכול, כן, רואים אותי, אז יש פה כפתורים, אבל למעשה התחלתי עכשיו שיחת זום, אם היו עוד משתתפים, אז היו רואים אותם פה בקטן, הרעיון שהסבתא רואה על גבי המסך רק את מי שמדבר בצורה גדולה, ואת כל שאר המשתתפים בקטן, אין את כל האופציות שאפשר לעשות בזום הרגיל, אבל עוד פעם, המטרה היא שתראה את מי שמדבר, יהיה לה הכי קל בעולם, בלי לעשות כלום, ראית אני עכשיו בתוך שיחת זום, בעברית יש לנו גם תרגום לרוסית, לערבית ואנגלית כמובן, מאוד מאוד פשוט. 950 שקל. 950 שקל, בייסיק סמארטפון, אפשר לחפש בגוגל או בפייסבוק. תתן לי הנחה אם אני קונה להורים שלי. משהו, נחיר, תן לנו. בשמחה. הנחת סלב. תשמע, אמיר, זה יופי של רעיון. אני אומר לך את זה בתור אחד שהוא בן 51, עוד מעט, אבל לא בן 95, ועדיין אני חושב שזה יכול להיות נפלא. למה מישהו צריך להסתבך? למה שזה יהיה קשה בכלל למישהו? למה אתה חושב שזה מבוגר או צעיר? שיהיה תמיד הכי פשוט שאפשר, אני אוהב דברים פשוטים. כן, אבל מעבר לזה שזה פשוט, צריך לזכור שאנשים עם הגיל שעולה, יש בעיות פיזיות, רואים פחות טוב, שומעים פחות טוב, וגם זוכרים פחות טוב, ולכן כל מה שאנחנו עושים מיועד לזה שאנחנו מניחים שהלקוח שלנו הוא לא זה ולא זה ולא זה, כמובן שיש כאלה שרואים טוב, יש כאלה ששומעים טוב, אבל לעשות דברים פשוט, קודם כל זה לא קל, זה מאוד מסובך לעשות דברים פשוט, ובמקרה שלנו אנחנו אומרים, more is less, תן להם את מה שחשוב, תן להם את הוואטסאפ וידאו כרגע, ברגע שהם מתקדמים, תן להם גם את האפשרות של החיוג, אני לא ראיתי פה את כל הדברים שיש בבייסיק סמארטפון, אבל לעשות חיוג פשוט, וואטסאפ פשוט עם הבני משפחה, גם בהודעות, דברים שהם פחות חשובים בקורונה, אבל אחרי שהקורונה תצא מאיתנו, גם הם מאוד מאוד חשובים לאנשים שיוצאים מהבית. קנית אותנו, כל הכבוד. בשמחה. אמיר, תודה רבה לך. תודה. תודה רבה לך, ותמשיכו לעשות דברים טובים, זה בסדר, גם לעצמך, וגם כמובן לכלל. תודה רבה. יש לנו עכשיו סרטון מומחים, שאנחנו רוצים להראות לכם איך מנגנים בגיטרה. פשוט, לא צריך ללכת למורה, אפשר לראות את זה, ואולי ללמוד גיטרה לבד. מאתר 24/6, שימו לב. שלום לכם, צופי ערוץ 20. אז בעקבות המצב, כולנו בבית, וזה זמן מצוין להתחיל תחביב, שתמיד אמרנו, שיהיה לנו זמן, נתחיל. אז יש לנו זמן. אז ממש בכמה דקות אנחנו ננסה לגעת בכמה יסודות שיתנו לנו איזושהי התקדמות לנגינה שלנו, מי שאולי מרגיש שהוא תקוע, אולי בתחילה של הנגינה, אולי הסרטון הזה גם יוכל לעזור לו. אז לכו תוציאו את הגיטרה מאיפה שהיא עלתה אבק, ואנחנו מתחילים. אז אנחנו נתחיל בשני שלבים. שלב ראשון, יד ימין פורטת, ויד שמאל היא עושה את האקורדים שלנו. עכשיו אני לא אלמד אתכם איך לקרוא אקורד, זה תוכלו למצוא באינטרנט ממש בקלות, זה לא מסובך. רצו להתחיל עם אקורדים A, M, G, E, M, E, D, M, אקורדים מאוד בסיסיים. צורך הדוגמה, אני אתחיל עם אקורד A, M. אז שלושה עקרונות, שלושה דגשים, כדי שנוכל להוציא בסוף סאונד טוב, צליל טוב, שזה מה שאנחנו רוצים להוציא בנגינה שלנו. אז דגש ראשון, זה לא לדרוך על השריג. אפשר לדרוך קרוב אולי לשריג, אבל לא לדרוך על השריג, אחרת אנחנו נשמע זמזומים. דגש שני זה ללחוץ חזק.
לא ללטף את הגיטרה, את המיתרים, אלא ללחוץ, ממש ללחוץ עליהם. אולי בהתחלה, ממש בהתחלה זה קצת כואב, אחר כך מתרגלים לזה וזה ממש לא כואב. דגש שלישי זה לעשות בעצם גשר. יש טעות מאוד נפוצה של מתחילים שחושבים שאיפה אנחנו מתחילים לפרוט, איפה אנחנו לוחצים עם הקריות. לא נכון, אם אנחנו לוחצים עם הקריות אנחנו בעצם נחסום את המיתרים שמתחת. אנחנו רוצים ללחוץ כמה שיותר קרוב לציפורן. אתם יכולים לקחת את כמוני ולסמן לכם קרוב לציפורן, ואיפה שסימנתם, שם אתם לוחצים. כמה שיותר קרוב לציפורן, זה יוצר לכם גם בסוף מעין גשר, ואתם יכולים לעשות את האקורד. שוב, כל אלה בסוף כדי להפיק סאונד. אז תעברו את שלושת הדגשים האלה, ובסוף תעברו מיתר, מיתר, תראו שאתם באמת מצליחים להוציא סאונד נקי. אם לא, תחזרו לשלושת הדגשים ותבדקו איפה טעיתם. אז עכשיו אנחנו נעבור ליד ימין, שהיא פורטת. אז אנחנו נלמד פריטה שהיא מאוד בסיסית, אפשר לנגן את הרבה מאוד שירים. וקודם כל בואו נראה את היד. היד שלנו, יש לנו ארבע אצבעות, הן מנגנות לנו down. האגודל הוא מנגן up, למטה למעלה, down up. הפריטה היא הולכת ככה, down, down, up, up, down, up. אתם יכולים לרשום לכם את זה, down, down, up, up, down, up. גם פה אנחנו ניתן דגשים כדי שבאמת אנחנו נוכל בסוף להוציא קצב טוב, שזה עוד מרכיב מאוד חשוב בנגינה שלנו. אז דגש ראשון זה לנגן לאט. בהתחלה יש דחף, תמיד נגן מהר, נסות נגן מהר, ומה קורה שמנגנים מהר? מתבלבלים. לכן לנגן לאט, down, down, up, up, down, up. אם אתם צריכים יותר לאט, נגלו יותר לאט. אם אתם רואים שאתם כבר סבבה, אתם יכולים להגביר את הקצב, אבל מה שחשוב תמיד להישאר על הקצב. דגש שני, להגיד את הפריטה. אם אנחנו נגיד את הפריטה, בהתחלה שאנחנו נגנים, אז הכל חדש לנו והכל, ואנחנו יכולים להתבלבל מהר מאוד. אבל אם אנחנו אומרים את הפריטה, אז בעצם יש לנו עוד איזשהו גורם שעוזר לנו לא להתבלבל. ובעצם פשוט לעשות down, down, up, up, down, up, down, down, up, up, down, up. שוב, כל אחד לפי הקצב והרמה שלו. בסוף, בסוף, מאוד חשוב להקפיד על הדגשים האלה, שהם יביאו אותנו לנגן את זה בקצב הנכון. אז בסוף, אחרי שעשינו גם אקורדים וגם פריטה, אפשר לשלב את שניהם, לעשות את האקורד שאתם עושים, אקורד AM פה אני עושה לצורך העניין, ואני משלב את זה עם הסאונד שלי כאן, ועם הפריטה שלי והקצב שלי בצד ימין, לשלב את שניהם לדאון. down up down down up up down up down down up אפשר בהמשך לעבור אקורדים down up up down up down down up. אז זהו חברים, אני מקווה שזה יעזר לכם ואפילו בקצת, וחוץ מזה יש המון תוכן באינטרנט שאתם יכולים להסתכל בכל רגע ולהתקדם, והכי חשוב להתאמן, להתאמן, להתאמן ולא לוותר. יאללה, בהצלחה. אנחנו איתי, לא תמיד מה שקרה עכשיו. למדנו לנגן גיטרה, ובזמן הזה הגיע פה אופר אלוני, יוזם מוזיאון והילדה מאיה נעלמת, נכון? אני אומר את זה נכון? מוזיאון מיני שואה. מוזיאון למשפחות. כן. שנפתח עכשיו. נפתח ממש עכשיו, בימים אלה. והוא נקרא מיני מוזיאון שואה או תקווה. בסוגריים, רק תבחר. רק תבחר מה, נכון? מה, מה, מה אתה מעדיף? ללכת אני בוחר, או... אני בוחר על התקווה. על תקווה. יש בזה היגיון. צרוף. צרוף. ותגיד לי, מה הבאת פה כל מיני הפתעות? מה זה? וכן, הבאתי דברים שקשורים למיני מוזיאון. כן, בוא נראה. זה ראשית כל הזמנה. כי תזמין אותי, כי אני רוצה לבוא. יש משפחה, אני סוגר לך את כל המוזיאון. נכון. אני בא אליך מוזיאון, אני... כן, זה מדהים. אנחנו נכניס אתכם כמשפחה, אנחנו לא מערבבים. בדיוק. הלוחמת, אני אקח את המשקפיים. מה כתוב? עכשיו, המוזיאון הוא על שם דודה שלי. כן. שקראו לה רחל לאה. מדהים, על שם שתי האימהות. כן.
כן, רחליה. רחליה. של יעקב. כן. כן. והכינוי המחתרתי שלה, בגלל שהייתה זריזה, הייתה לה את מידת הזריזות, אז קראו לה סרנקה. סרנקה בפולנית זה אופרה. יפה. ולי קוראים על השם שלה. אופר. כן, ולא ידעתי. טוב שיש מוזיאונים. לא ידעתי. ואז בעצם אבא שלי עבר דירה בתל אביב, בכיכר המדינה לבית אבות, ומצאנו קופסה קטנה מפח, אני אומר מפח אדום, מסומק של בושה ממלחמת העולם השנייה, קופסת נעליים, ובקופסה הזאת היה בעצם תיעוד, ואת התמונה היחידה בעולם, יש לו שתי תמונות היו שם, של מרדכי אנילביץ', כי כל הגטו נשרף, ובאחת התמונות דודה שלי מצולמת איתו. וואו. באמת וואו. ואז זה צמרר אותי, ונסעתי לפרופסור ישראל גוטמן, שהוא אמן דאמר וגדול חוקרי השואה בעולם, הוא היה שם נער בן 17, העיד במשפט אייכמן, היה היסטוריון הראשי של יד ושם ושל האוניברסיטה העברית, והוא היה בשוק. והוא אמר לי, זה ביוטיוב, הוא אמר לי, לך אתה היחידי בעולם שיש לו תיעוד שקשור למרד גטו ורשה, כי כל ורשה נשרפה, הם העלו את ה... ולאט לאט נפתח לי סיפור שלא הייתי מודע אליו, לא הייתי מודע לזה שאני קראו אל שם דודה שלי, שזה החלק הקטן של הסיפור. שיש לך קטעי ארכיב, שיש לך סיפור גם, שיש לך מה לתת, מה לעשות. כן, כן, וזה בעצם כל התיבה הזאת עם התיעוד הבלעדי, בעצם פתח לי פתח והשראה לנושא שאני עוסק בו היום. אני הייתי של קמפיינים, שהטמיע תקווה ב-HP, בקוואסאקי, באמת, זה היה לי, יש לי ספר שנקרא הקו אל התקווה, והייתה לי פילוסופיה של פרסום שחייבים להטמיע תקווה בכל דבר, כי התקווה זה בעצם המניע. ופתאום התברר לי שכל הדברים שבעצם עסקתי בהם, כל החיים בעצם קשורים לדודה שלי. זאת המהות שלי. יכולת להביא את התיעוד הזה לאיזה מוזיאון אחר, שיקח את זה מתנה ויראה את זה. כן, אבל מוזיאון אחר היה שם את זה בבוידם. אני, כשאני, מן הסתם, כשאני עושה את זה בעצמי, וזה בא מאיזשהו מקום פנימי שקשור אליי עד כדי כך, אז נראה לי שזה, אני לא אומר יותר טוב, אבל זה נראה קצת אחרת. צודק. אז בוא נראה, בוא נתקדם את זה. בוא ניקח, משפחה באה, רוצה לבוא למוזיאון שלך, מה הפעילויות, מה עושים, בוא נפתח אותם. אוקיי. אז בעצם המוזיאון, המיני מוזיאון, בנוי מארבעה חלקים. חלק אחד זה הבנת הנמצא, ולא הבנת הנקרא. הרמח"ל כותב בהקדמה שלו, גם בדרך השם וגם במסילת הישרים, הוא אומר, תלמדו בכל דבר על המהות. אל תלמדו על הענפים, אל תלמדו על הערים. מה השורש? שורש. אז מה? מה המהות של טיפת מים? שואל הגאון מווילנה. מה השורש של טיפת מים? נו. אז הוא אומר, יש לי, אגב, כשאתה נכנס למיני מוזיאון, יש מבחן אמריקאי בהבנת הנמצא עם שאלות אמריקאיות. יפה. אז יש שאלה, מה השורש של טיפת מים? מה התשובה? לחה, קרה, יפה או שקופה. אז הגאון אומר, תעשה בספר אדרת אליהו, תעשה ניסוי מאוד פשוט, תיגע בטיפה. יש לה שתי תכונות, היא קרה ולחה. אבל הקור יכול להשתנות בחום. כן. אז טיפה במהות שלה היא לחה. היינו בבת הנמצא. אז כל דבר יש לו מהות, ומההגדרה של מהות במיני מוזיאון, אני עובר להגדרה של מה מהות האדם. מה, אז מהות מה האדם... החוויה שאנשים עוברים? אני חייב לדעת מה הם עוברים בחוויה. ארבעה של... פרקים. קדימה. הבנת הנמצא, גטו, שזה בעצם גטו בריחה, זה גם חידוש עולמי. יש חדר בריחה. זה חדר בריחה. שם זה גטו בריחה. אוקיי, כן. יפה. ואז נותנים לבן אדם לחוש את, את ההתבודדות, תודה. ותעשה לי אספת הורים. אני אעשה לך, אני חווי, יש חווי. ושלוש? שלוש, המרד. המרד. הסיפור של המרד. טוב, זה ברור. אני לוקח את הסיפור של המרד לכיוון היהודי. הרבה אנשים גנבו אותו פוליטית, שמאל, ימין. לא, אני אומר מה אני קיבל... אני רוצה, מה במוזיאון שלך לא מעניין אותי אחרים. אז אני אומר, המרד חשוב לי להציג אותו כנקודה יהודית, עם שאלת מפתח, למה המרד האזרחי הראשון בעולם
נבע מהמוסר היהודי. מהחולה. יש שאלה כזאת. ורביעי? בפרק רביעי, התקווה. התקווה! כי כתוב בירושלמי, ומעניין גם בכל השפות בעולם, כתוב שבן אדם בלי תקווה נחשב למת. נכון. אבל אם אני שואל אנשים את העוברים וגם השווים, מה ההבדל בין לקוות ללייחל? מעטים יודעים. אני ראיתי כי... אבל אצלך במוזיאון מבין את התשובה. כן. את ההבדלים ידעו אחרי הארבעה הפרקים האלה. כן, כן. זה נפתח? מתי זה נפתח? אני רוצה לדעת. מתי זה נפתח? זה מתי שתתקשרו, אנחנו... פותחים לכם. כל משפחה מתקשרת, יש לה את הזמן שלה. כן. יש את המספר טלפון פה, אם אפשר... 050-257-8313, אני חוזר, 050-257-8313, תתקשרו, תקבעו פגישה במוזיאון, וכל המשפחה תהיה שם. תראה את התמונה שהבאת, מכל זה הבאת עד פה. בימים האלה, הכניסה בחינם. בחינם? ברור שבחינם. נצלו אותי. מי יש לו כסף עכשיו להיכנס למוזיאון? נצלו אותי. הנה, בוא נראה כאן, תסתכלו, תראו איזה יופי. זה משהו שעשיתי לפני שמצאתי את התיבה. כן. כן? זה קמפיין דינמי, צייר לי קו אל התקווה. כן. אני רוצה לתת לך לבחור צבע, תיזהר, אנחנו עושים ניתוח פסיכולוגי, איזה צבע אתה לוקח. אוקיי. לא, אני צוחק. כחול. אוקיי. של בנים. של בנים, אני בן כזה. אז אתה לוקח כחול, ואני לוקח אדום. כן. ומפה בעצם אתה מעביר קו על הקווים, אתה רואה ככה. על הכחול, רגע, לא על שלי. אל תעביר על שלי. כן, בסדר. אל תעביר על שלי. ואז אני מראה, כן? כן. שאם אנחנו מחברים הרבה מאוד קווים, כן. זאת ההגדרה של תקווה. יפה. הקו הוא אישי, כן? כל המילה תקווה זאת אחת המילים הכי מעניינות, כי כן. היא מחולקת לשניים. הקו הוא אישי, והתקווה היא משותפת. אז אם אתה רק בקו, אתה רובינזון קרוזו על אי. נכון. אין לך סיכוי להצליח. ואם אתה יותר מדי... בקונפליקט, בחיבור החברתי, אז אתה כמו התלמידים של רבי עקיבא, שלא נהגו... ושם אני רוצה... לא רוצה... שביל הזהב. שביל הזהב, באמצע. שביל הזהב, זה הספר של... יש לי כבר. על שביל הזהב. גטו שטן. כן. יפה. אני מודה לך מאוד שבאת. שתהיה אצלך במוזיאון. אני מודה לכם. נבוא בלי נדר עם המשפחה. וזו פגישה ראשונה שלא תהיו רבות, אני אמן ואמן בינינו. ואנחנו רוצים להפסקה קצרה. מיד אחרי היו פה הרבה הפתעות, אל תלכו לשום מקום. אנא, הישארו עמנו. אתם איתנו ערוץ 20, שידור חי, אנחנו כאן מצדיעים היום להרבה מאוד אנשים חשובים, ועושים דברים שכדי לקרב, בכל זאת לראות שבקורונה גם, בכל זאת, קוראים גם המון דברים יצירתיים וחיבורים טובים, ואולי אומרים, מאז יצא מתוק, יש לי חבר שאומרים עליו שאולי כל הקורונה הזה קרה בגללו, כי הוא כל כך עובד קשה, מופיע כל היום, מצחיק ילדים, משמח אנשים, ולא נח לרגע. אמרו, איך אנחנו נרגיע את הבן אדם הזה פעם אחת, ניתן לו כמה שבועות שינוח, שינשום, שלא יעבוד כל היום. מסכן, אז סדרו לו קורונה. מסע דברים, חברי היקר, יובל המבולבל, מה שלומך? יובל? יובלי? הייתי אותו לרגע. שומע? אתה שומע אותי? כן, בטח, בטח. אתה רואה אותי? רואה אותך נפלא, אתה יפה. זה טק מדי פעם, רגע, מה קורה פה? אתה רואים אותך, אתה מדבר מצוין. איי, חבל, יובל הלך לנו. רגע, ראיתי אותו. רגע? אתה חוזר? אתה חוזר? אתה חוזר? הנה, אני פה. יש! מה שלומך? או, עכשיו אני שומע. מה שלומך? ברוך השם, זאת אומרת מצוין. יובל, יכול להיות שהקורונה זה בשבילך, כדי שתוכל להפסיק לעבוד קצת, שתנוח בבית? שומע. עוד פעם לקחנו אותו. החיים קשים. הנה, עכשיו יש לך. יובל, יכול... אתה מתנתק. יובל. כן. יכול להיות שהמציאו קורונה כדי שתנוח, שלא תעבוד קשה? לא רק אני, כולם. זה מתנה לכל העולם. זה פעם ראשונה שאתה הפסקת להופיע, נכון? אולי אחרי 20 שנה אתה יכול לנוח קצת. אתה יודע, אני חושב, הדוגמה הכי טובה זה יום העצמאות. שמה? יום העצמאות ראשון... שאני מבלה עם המשפחה שלי. וואו! זה היה יום עצמאות הכי טוב שהיה לי אי פעם. זה לא מוזר שאתה לא מופיע ביום העצמאות? זה לא מוזר? זה לא מוזר, זה לא, אתה יודע. אני מנסה לקבל את זה, להסתגל את זה, להפנים את זה. יש פה כנראה איזה מסר שאני מנסה לקבל, ואני מקבל אותו באהבה. תגיד לי, יובל, מה אתה עושה מאז שהתחילה הקורונה? איך אתה מעביר את הזמן? קודם כל, אני נמצא המון עם הילדים שלי, עם המשפחה שלי, עם האישה שלי, בבית שלי. אני
אשרי יושבת ביתך, אני מרגיש את זה, ובאופן מאוד מפתיע אני אוהב את זה, מאוד אוהב את זה. וואו. זה דבר ראשון. מצאתי לי זמן לעשות הרבה דברים שהרבה זמן לא היה לי זמן לעשות אותם. שלום. כמו למשל, למלמד את הבן שלי לשחק שחמט. וואו. זה משהו שהרבה זמן רציתי ללמד אותו, והנה פתאום מצאתי לי זמן לזה. זה זמן טוב גם לצטור ולכתוב ולתכנן את העתיד ולכתוב הופעות, לכתוב שירים. כתבתי כבר כמה רעיונות בעולם הילדים. אני פחות מופיע, זה נכון, אבל איך אומרים, הכל מידי שמיים, חוץ מיראת שמיים, אני מקבל את זה. ואתה יודע, מנסה לזרום במה שהקדוש ברוך הוא מזמן אליי. אוי, יפה, זה דברים שלך, זה דברים של צדיקים, אני צריך לרשום אותם. זה דרשה יצא לך, יצא לך דרשה. ממי למדתי? ממך. לא, ממך. תגיד לי, אז מה התכנון? בוא נאמר שהקורונה נגמרת מחר, מה אתה עושה? אני לא שומע. בוא נאמר שהקורונה נגמרת מחר, מה התכנון, מה אתה הולך לעשות והלאה? למה לא שומעים אבל? איי, אני מקווה שתשמע אותי. יש כנראה בעיות קליטה. כן. אתה שומע אותי, יובל? עכשיו שומע. אם הקורונה נגמרת מחר, מה אתה הולך לעשות? אם הקורונה נגמרת מחר, כן. מה אתה הולך לעשות? קודם כל להופיע לילדים, אני מתגעגע לצליל הזה, שאני אומר, שלום לכם ילדים וילדות, אני יובל המבול. בעל! בעל! אין לי את זה. יש לי את זה בזום, אני לא שומע את הבעל כמו שאני אוהב. עם אלפי ילדים. אז זה דבר ראשון, זה להופיע, לפגוש ילדים ולהופיע לילדים. והאמת, שאני הולך לעשות עכשיו את הדברים, אבל קצת שונה, בקצב איתי. לא צריך לרדוף, לא צריך... אתה יודע, למדתי שבן אדם יכול להסתדר, והעולם ממשיך להתגלגל ולהסתובב, גם כשלא רצים ורוטפים. אפשר לעשות הכל בנחת, ולהיות בבית, ולקחת את הזמן, ואתה יודע, בסבלנות, מה שנקרא. זה הלקח העיקרי. יובל, אתה בקשר עם אמא שלך בתקופה הזאת? איך הקשר עם אמא? כן, מאוד, מאוד קשה, אני מאוד מתגעגע עליה, לא פגשתי אותה יותר מחודשיים. אני רגיל בערב שבת להיות אצלה פעם בשבועיים, כשזה פעם אצל ההורים שלי, פעם אצל ההורים שלי אשתי שתחיה, והאוכל הפרסי והמנהגים והחיבוק והשפה והצחוקים והשטויות שאני ככה מכניס לחיים שלה, אני מאוד מאוד חסר לנו. היא פחות טכנולוגית, אנחנו לא עושים זום ושיחות וידאו, אנחנו מתקשרים ומדברים בטלפון הרבה, אבל בעזרת השם, איך שהקורונה תסתיים, נבוא לבקר את אבא ואמא. בהחלט. ולאכול אוכל פרסי. יובל, אתה יודע פרסית? אתה יודע לדבר פרסית? לא שמעתי עוד פעם. אתה יודע לדבר פרסית? כן, בוודאי. תן לי דוגמה. להגיד משהו? כן, כן, כן. תגיד משהו, מה שבא לך. מן דושת דרם. יפה. אני אוהב אותך. מן דושת דרם, עודד מנשה. אני אגיד לך משהו, תתרגם אותי. מועידים שלום, הלוואי שלום את חובי, שלום אותי, אתה אומר, עד שערה? מה אתה אומר? עוד פעם? מועידים שלום, הלוואי שלום את חובי, שלום אותי, אתה אומר, עד שערה? לא הבנת. זה... השידור מוריד את הפרסית, אז לא מבינים. אני לא שמעתי מה אמרת. טוב, אנחנו נדבר על זה בטלפון, אני אספר לך בדיוק מה אמרתי. יובל, גם אני אוהב אותך מאוד, תודה רבה שהיית איתנו. אנחנו מאחלים לך שתחזור מהר לבמה ותופיע. אז יובל, להתראות בינתיים, אהובי, אנחנו נחזור לך ואולי בהמשך אם נצליח ונשפר את הקו, אוהבים אותך מאוד ותמשיך ותחזור מהר לבמה כמו כולנו, ושבאמת... נעבור כבר את הקורונה הזאת. אנחנו יוצאים להפסקה קצרה כדי לחזק את הקווים, להחזיק את הטכנולוגיה חזרה לחיינו. כשנהיה מוכנים, נחזור שוב כמה שניות, וכבר חזרו לנו, יש הפתעה בדרך. אנחנו כאן באולפן עם אמא ובת, נכון? אליה ותהילה, נכון? את תהילה ואת אליה ואתם אמא ובת, ואתם מתעסקים בספוקן וורד. מילה אחת, מה זה ספוקן וורד? כי פעם דיברנו על זה באולפן. זה שירה מדוברת, זה בעצם איזה מין שילוב בין שירה לבין מונולוג לבין תיאטרון, ראפ,
קצת. ראפ, הכל. כן, למרות שאנחנו הבנו משהו קצת יותר דיאלוגי, קצת יותר תיאטרוני. ואתם מופיעות כן. עם זה בדרך כלל. האמת שאני שחקנית ובימאית, ואליה אולי תהיה במגמה שלי בשנה למה הבאה. למה לא? ברור שכן. כן, לגמרי. אז בואו נראה לכם דוגמה, אני מכין לכם מראש, זה אילתור, זה ככה, הגרה ברגע האחרון, ביקשנו מתהילה לעשות איזה משהו ככה לחברות התוכנית שלנו, ממש ככה, אנחנו אומרים, בספונטניות. בואו נראה אם זה יצליח לנו, בסדר תהילה? ליאת, בואו נעשה לרלג את הצופים, spoken word, בבקשה. מתחיל. אוקיי. המרוץ, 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 המרוץ. אין מספיק שעות ביממה, עוד רשימה. עוד משימה. לבשל. לטלטל. למהר ולחזור. לנסות לעזור, לעשות שיעורים. אספות הורים, לעבוד וליצור. לעבוד ולחסוך. הכל טוב, ברוך השם, רק קצת לחוץ, רצים פנימה והחוצה ו... ועוד קצת לרוץ. כל כך צריכה קצת שקט שהעולם קצת יעצור. לא למדנו מאז ראש חודש אדר, למי יש כוח לחזור? המרוץ הזה גדול עליי, הטירוף של עבודה ולימודים, אלוהים שישמור. לקום בזריחה, לנסוע של בית ספר, שעתיים, שיעורים בבית ומשימות מההורים. תהיו שנייה בשקט, תנו לשמוע רגע, מה הם אומרים? עקומה, שמירת מרחק, מגע, רחיצת ידיים, לא להתנפל על אוכל, קניתי אורז ומצות לעוד שנתיים. אל תהיו בלחץ, הכל בסדר, לא רוצים לקחת סיכון מיותר. נו, הבנו את זה, דלג משם, תגיע כבר לעיקר. מעכשיו כולם נשארים בבית. אין בית ספר. אין אוניברסיטה ועבודה, אני מתה והגעתי לגן עדן. לא נעים שככה התגשמו לי התפילות. איזה כיף, כולנו יחד. כמו בהודו, כמו בטיול. משפחתי בחול, כמו הטבע בזמן המבול. ביי, הייתי פה. לאן? אני וחברות שלי צריכות לעשות לוז לחופש. יש לנו מלא תכנונים היום. עושים קומזיץ, מחר ערב סושי, ביום שלישי עושים פקל בקרם. עד כה מהמם. וכל יום נצא לריצה, כולנו ביחד. יא, נשמה שלי, איזה נחת. מצד אחד יש לי כל כך הרבה עבודה, והמשפחה כל כך חשובה מהצד השני. איזה משפחה? התכוונתי אני והחברות שלי. רגע, שנייה. מה הם אומרים שם עכשיו? שנייה, תנו להקשיב. הם אומרים 2 מטר ולא צפוף, ולא להתקהל. מה, את רצינית? הם אומרים, רק המשפחה הגרעינית, יו, איזה כיף יהיה, כמו בהודו, כמו בטיול, כמו... כמו הטבע של נוח בזמן המבול. יהיה משפחתי וחם ונכון ומוגן. ומסריח ורעש וחיות ובלגן. נעשה פסיפס, נבנה ספסלים לגינה. יו, אמא, את לא מבינה. ננקה לפסח, נתחיל בארון. שמישהו יכניס אותי לארון וייתן לי לישון. החופש הזה, כמה מרץ על הבוקר, החופש הזה עוד יעלה לי ביוקר. אליה, כבר 9, בוקר טוב. יואו, אמא, זה לפנות בוקר, יש עוד חושך ברחוב. יאללה, חמודה שלי, השעה כבר 10. טוב, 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 אני קמה, בסדר. נו, יולה, את עדיין במיטה כבר 11, חלס, נמאס לי להיות שעון מעורר. אז למה החלטת שאני צריכה להתעורר? אליה, חסד שאול, השעה 12, אני מהירה אותך כל הבוקר, הבית בלגן ולא עשית כלום. אוי, אמא, אני באמת מצטערת, אני כל כך מבינה, אבל יש לנו זום. אמא, לא, אבא. המחשבים פה דפוקים ונתקעים, במחשב הזה לא רואים, במחשב הזה לא שומעים, במחשב הזה נתקע לי החלון, והזום הזה הוא כמו חידת היגיון, והחברות שלי. היא אוכלת בלי בושה, היא בכלל לא לבושה, זאת היא לא יצאה מהמיטה, ורק אני התקלחתי, התלבשתי, באתי להתיישב, ואז נכבה לי המחשב. איזה כיף יהיה לנו, כמו בהודו, כמו טיול משפחתי בחול, כמו הטבע של נוח בזמן המבול. עשינו תורנות מטבח, כולל הכנה, עריכה ופינוי לפי ארוחות, קנינו חומרי יצירה עד 22, או עד שהתייבשו לכל הפחות, יש לוז מסודר עם טבלאות, שעות עבודה, זומים, שעות מסך. חמודה, תסיימי כבר בבקשה את ארוחת הבוקר שלך. מתוק, תשב, אתה לא סיימת את העמוד שלך בחשבון. תראה רגע מה קורה עם הגדולים, כמה אפשר לישון. מי הדביק לי פלסטלינה על הספה? מי שפך לי שמן על המפה? יפה שהכנת פיצה מתוקה, אבל למה כל הקמח על השיש? לא, אי אפשר לעשות על המיטה שלנו, יש לנו טייש. ביקשתי לתלות כביסה בבוקר, היא כבר מסריחה. מי שרף פה משהו? עוד פעם ניסוי? מה אני מריחה? עכשיו היא ראשונה בשירותים, ואתה תהיה שני, ותעזבו כבר את האבא, אתם לא רואים שהוא חיוני. איזה נוח ואיזה מבול, איזה הודו ואיזה טיול, יותר כמו מצרים. אמא פרו ואנחנו עבדים. יש רעש, מאומה וצעקות במדינת הגמדים. כולם פה עוזרים, תכף ליל הסדר.
נשבעת שעבדנו מהבוקר עד הערב, אבל אמא, לא בסדר. נו כבר, ויאללה, ודווקא הכנתי מלא אוכל, פינקתי את כולם, עשיתי פלאפל ופיצות ועוגות וסלט, לאמא גם, ניקיתי את המגירות שלך, גמרת כבר עם החדר, מה עם השולחן ומה עם האחים, הכנתם פעילות? אנחנו גם עובדי כלבלן וגם מדריכים. היא לא מרפה, זה לא נשלט, זה בלתי נשלט, בבקשה, שמישהו יוציא אותנו לחלט. חשבתי שיהיה כמו בהודו. כמו בטיול, חשבתי שיהיה כמו משפחת נוח, בזמן המבול, אני אשב ואתווה לי בנול ולידי חמישה ילדים מתחבקים, אוהבים ותומכים. אחרי הכל בשביל מה יש אחים, ובאמת היו חיבוקים מהסוג הצפוף הישן, רק אלה עם הפחות דם למוח ופחות חמצן, ומריבות וצעקות וכללות ואיחולים, הבנים נגד הבנות, הקטנים נגד הגדולים, מציקים, צועקים, אבל למה רק אני? אין מה להגיד, הם אכן התקרבו מאוד אחד לשני, רק היה אפשר לוותר על המבט הרצחני. התקופה לא קלה, לכל כך הרבה אנשים אין עם מי לדבר, באמת. החיים שלנו טוטים, לא נעים לקטר. ואנשים שאין להם עבודה. וילדים שאין להם מחשב. כואב הלב. וסבא וסבתא סגורים בבית. והמבוגרים שעוד יותר בודדים עכשיו, והבודדים שעוד יותר עבודים עכשיו. תהיו רגע בשקט, תנו להקשיב, מה הם אומרים? הנחות בעוצר, הקלות בסגר. אולי אפשר לצאת מהבית, אולי אפילו בתי ספר. לאט לאט אפשר לחזור בהדרגה. אז למה את נראית פתאום כל כך דאוגה? כי מה קשור לחזור עכשיו עד שסוף סוף התרגלנו? אני מתגעגעת לסבא וסבתא, מתגעגעת לחברות, אבל מה היה לי רע לקום ב-11 בבוקר ישר לשייק פירות? לא לעמוד בפקקים, לא לרוץ אחרי הזנב של עצמי, אין הרבה כסף, אבל עכשיו לפחות זה מצב עולמי. להיות בבית, לעשות כושר, לרכב עם האחים שלי על אופניים. שמעתי שהעולם משתקם, ונמרים חזרו להסתובב בירושלים. ולראות סרט, כולם ביחד, וכל ארוחה כמו ארוחת שבת. למצוא איזון בחוסר איזון, למצוא גם יופי בחירפון, תכלס נראה שלהם די נחמד, ולרוב הם ממש בסדר. כבר שבועיים וחצי שרואים אצלי את הרצפה של החדר. עוד ידברו על זה בתור תקופה היסטורית מעצבת תודעה, שפע אמיתי מול תרבות הצריכה הנוראה. לא קניתי כלום בזמן האחרון, הכל ירוק לי מחוץ לחלון. מבחינתי אפשר עוד קצת. אז לא חייבים לחזור לשגרה כל כך מהר. תכלס, מה זה? יום אחד פחות, יום אחד יותר. צפוף זה חם וחם זה טוב. לכי תדעי מה מחכה לנו ברחוב. ממש כמו בהודו, כמו בטיול, כמו תיבת נוח בזמן המבול. היי, כל הכבוד. אפשר להתחבק, אתם משפחה גרעינית. כל הכבוד, תודה רבה לכם, זה היה מושם. אין לי מה להוסיף, אני לוקח את זה ואני עושה את זה עם ילדים שלי ביחד בבית. הלוואי ויצליחו, זה קשה, אבל זה רוח יפה היה באמת. גם מרנין ופותח את הלב, זה סגנון שצריך להוציא אותו יותר. כן, האמת שזה כיף ממש. ממש, תודה רבה שבאתם. תודה לך. סקה קצרה, מיד חוזרים. להתראות. אנחנו איתכם, ערוץ 20 שידור חי, ואנחנו עכשיו תשמעו, אי אפשר לקנות הרבה קניות היום, לצאת לקניונים, כי זה עדיין סגור, ואנשים רוצים להחליף את המלתחה קצת, להתחדש, אז הבאנו כאן את הדס דיקשטיין, המקסימה, שהיא גם יזמית אופנה, ומפיקת אופנה, וסטייליסטית, ומה שאתם לא רוצים, והיא תיקח אתכם לארון הפרטי הפשוט שלכם, ותוציא מזה, ותשדרג אתכם, בלי לעשות הרבה קניות, גם לחסוך קצת. נכון? לגמרי. גם צריך להגיד גם שלום לאלונה ארז, שפה תעזורנו להדגים את הדברים החשובים שהדס תדגים. אז מה בעצם הטריק הזה? אז קודם כל, אני פה כדי להראות לכם איך אנחנו משמישים את הבגדים שכבר יש לנו בארון. זה ממש שינוי תפיסה בעיניי, כי אנחנו רגילים לקנות ולקנות ולקנות. ולרוב, וכל מה שאנחנו רואים, אנחנו גם רוצים שזה יהיה בארון שלנו. ובאמת, איך אנחנו לוקחים את הארון שלנו הקיים ומשדרגים אותו? פשוט עושים שדרוג. מתוך מה קיים? מתוך הקיים. משפצים קצת. ושלא תחשבו, תטעו לרגע שאני נגד לקנות בגדים, אני בעד לגמרי. את קונה. אני קונה. את יודעת לקנות. לחלוטין, לחלוטין, אבל בימים אלה, ספירת העומר והמצב נכון. והמורכב שנכנסנו כן. אליו. כן. אז לפני שאת מתחילה, יש לנו איזה עניין כזה מאוד מצחיק איתך. את, יש לך גיל כזה יפה, מצד שני, הוא נוגע במיקרופון. אופה. האם אפשר יהיה להוריד אותו, רק לאייטם הזה, להוריד אותו, להזיז את המיקרופון? בבקשה. שנראה גם את הגיל המדהים שם. תראו איזה הגיל, זה כבר, בוא נתחיל מהגיל. זה פרסומת סמויה, פרסומת סמויה. בבקשה, שימו לב, אם כבר אתם מדברים, זה הגיל. של גלית, של מי? של גלית רונדין המדהימה. אם כבר הורדנו, גלית רונדין המדהימה, עשתה את הגלית, אני אומר שגם, אני קונה את זה לאשתי. וואו, וואו. יאללה.
יפהפה, אגב, באמת, היא מעצבת אותם וואן פיס, אחד אחד. אוקיי, שמתי פה. בבקשה. לא, אוקיי. בבקשה. אוקיי, עכשיו אפשר להתחיל. עכשיו אין לי הגיל, אבל... לא, אין דבר, אבל יש לך הרבה מה להגיד. אבל יש לי תחקן, בדיוק. תכשיטים. טוב, אז יאללה, אז נתחיל בהדגמות. קדימה, קדימה. בבקשה, בבקשה. טוב. אלונוש המאממת. אלונוש, מה מראים? אז ככה, קודם כל החלטנו שאנחנו מתחילים בקאז'ואל, בשחור לבן, בחולצה שהיא בייסיק, שלרוב לכולנו יש בבית, חולצה טריקו, פשוטה, חצאית שחורה, יכולה להיות כל חצאית שחורה. איך בעצם את הלוק הזה, כביכול נקי ופשוט, אנחנו משדרגים. קדימה. בבקשה. אז קודם כל, מטפחת לאלה מאיתנו ששמות אותם על הראש, וגם כאלה שלא. אפשר גם, הן יכולות להשתמש, לשמש אותנו לעוד דברים. במקרה הזה, אני מניחה אותם על הצוואר של אלונוש, תרימי טיפת השיער, קושרת. זה משדרג. בקשירה הכי בסיסית. כבר עשינו משהו. והנה, טק, הכנסנו צבע לפשטות. כן, נכון, ובפשטות, זאת אומרת, זה לא מוגזם. אוקיי. אז זה באמת הדבר הראשון. אגב, כל פריט, זאת אומרת, אקססוריז בכלל, הגיל, הנה, ראית איך שמת לב להגיל שלי, כאילו, הגיל הוא, הגילים, תכשיטים, טבעות, נעליים וכולי, הדברים האלה באמת יכולים להוסיף לנו הרבה להלוק. אוקיי, סמלות. כן. יש לנו, לרובנו, הרבה סמלות בארון, מכופתרות מלמעלה עד למטה. לרוב אנחנו הולכות איתה כמו שהיא, אבל, הנה טריק, קבלו טריק, החידוש. מה הטריק? החידוש, שאנחנו יכולים לפתוח אותה, וללכת איתה כמו עליונית, ופשוט לזרוק אותה מעל המראה הכביכול פשוט, והלנו מראה חמוד, קיצי. שדרוג? שדרוג, אביבי, חמוד, סטייל. ממש יפה, ופשוט ולא יקר. יפה כי זה אלונה. איזה מזל שלא נגיע. אוקיי, עוד משהו. אוקיי, זה משהו שאני באופן אישי מאוד אוהבת, זה לשוחרות, כן, שוחרות... צבע חזק, את פה אימאמבלת צבע. והאמיצות שבינינו. יש איזשהו מושג בעולם האופנה שנקרא... איך? לא חשוב, מושג. מושג. אין לך מושג, מה זה המושג הזה? יש מושג. ותכף אני אזכר מה שמו. החיבור הזה של לקחת שני צבעים נועזים, שלכאורה נראים לנו לא קשורים, ופשוט לעשות קומבינה ביניהם ולשלב אותם, ובאמת להכניס רענון לתוך הלוקים שלנו. שני דברים שלכאורה הם לא מסמנים לנו שאני מדברת הרבה. לא, אז בבקשה, בוא נראה את זה עליה, הבאנו את אלונה לא סתם. נכון, היא לא ככה למדוד את זה כרגע, אבל באופן עקרוני, השילוב הזה של שני הצבעים ביחד. וואו, חבל שאת לקחי את זה הביתה. מקסים. אוקיי. אוקיי, יפה מאוד. עוד איזה טיפ אחרון, עוד איזה טיפ אחרון. אחרון, וואי, הבאנו כל כך הרבה דברים, ג'קט, טוב, יש ג'קט, אבל גם סרפנים, סרפנים. יש לנו מלא סרפנים בארון, שתמיד הנטייה שלנו זה לשים אותם עם איזשהו חולצת בסיס כזאת. אגב, חולצות בסיס, ביי, שלום, לפח. אין חולצות בסיס, אנחנו לא צריכים. נגמר חולצות בסיס. נגמר עידן. לשים מתחת איזושהי חולצה כזאת מפוצצת, מתחת לסרפן, ממש, והנה, יש לנו... ממש יפה. משהו אחר, כאילו קיבלנו איזושהי תוצאה אחרת. ועוד משהו אחרון, נכון, ומה אחרון? ועוד משהו אחרון, ז'קט של הבעל. ז'קט של הבעל. לי יש כזה, לי יש כזה. הנה, בבקשה, קחי לך, תפסי לך בלייזר או ז'קט של בעלך, זרקי אותו עלייך על כל לוק, וזה נראה סטייל, חבל על הזמן. נכון. ממש, מחזיר אותנו ישירות לשנות ה-80, ואנחנו מתים על זה. הדס ואלון, תקשיב, יש לי רעיון. בגלל שזה כזה גדגאוני וכזה אינסופי, בוא נקבע גם מחר או מחרתיים, תבוא לפה שוב, ונביא עוד טריק, אנשים יתקשרו. ואני חייבת להיזכר איך, אני, וואו. אז זהו, אז תבוא עם התשובה הזאת, כי אנשים יתקשרו, רוצים לרשום עוד הרבה דברים, זה היה להם מהר מדי, אנחנו קובעים פה שבוע עוד פעם, כי דיברתי עם העורכת, אתם כבר מוזמנים עוד פעם, ואתן עוד טריקים. יפה מאוד. איזה מזל שלנו את הרעיון הזה להמשיך עם זה, כי אנשים רוצים עוד, כי אין להם איפה לקנות, אנשים משתגעים. עוד כמה שניות הפסקה, חזרו להפתעה האחרונה. ערוץ 20, אל תלכו לשום מקום.
זכינו היום, זכינו שהשפית אלינור רחמים איתנו, שתראינו כמה דברים טיפיים לעשות עם הילדים ככה בתקופת הקורונה, ואיזה דברים טובים, ואני לא יודע, אשתי תהרוג אותי שאני יכול לקרוא את הדברים הזה, כל כך משמין, אבל יאללה, בואו נלך איתך על זה. שלום עודד, שלום איזה כיף להיות פה. טוב, אז אנחנו עכשיו מלא זמן בבית עם הילדים. נכון. ולכולנו ממש ממש חשוב שיהיה אוכל טעים, נכון. ומזין ובריא. בסוף זה מסתכם באיזה פרוסה עם שוקולד, איזה סנדוויץ' עם שניצל, אז רגע. אבל, בוא נעשה כבר משהו טוב עם ברור. זה. ברור. אז אצלנו בבית יש זמן שהוא סדנת בישול כל יום. זה כן. מה שאני עושה ביום-יום, אז יותר קל לי עם זה בבית. אבל כל יום אני עושה סדנת בישול עם הילדים. הילדים שלי כבר לשים לבד את הבצק. בצק שמרים פשוט פשוט, ממש מחומרי גלם פשוטים, שכל אחד יכול להכין בבית. ובעצם מאותו בצק אני מכינה כל מיני סוגי מאפים. יש כאן סמבוסק פיצה עם זיתים ורוטב עגבניות טוב שהילדים מאוד אוהבים. יש כאן מאפה עם ירק ש גם מבוגרים וגם ילדים אוהבים, שבלולי פיצה שהבן שלי הכין אותם, גבריאל אמר לי, אני גם רוצה להכין, אמרתי לו, אני לוקחת את זה לתוכנית, והוא ממש שמח. וואו. אז ברגע שהם מכינים, אז יאללה, מה? רוצה לטעום? בואי, תני לי, מה להכין? זה מזונות בעיקרון, כי הבצק הוא מתוק. תני את הפיצה. את הפיצה? את זה, את זה? כן. אז יש בזה בצל מקורמל ופלפלים. והבן שלך הכין את זה? כן, הבן שלי גלגל איתי עם כפפות, ככה אנחנו שומרים על היגיינה בזמן הקורונה. אני אוכח ביס ואת אסביר איך עושים את זה. יאללה, מעולה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו בכל העולם בורא מיני מזונות. אמן. איזה זכות. תסבירי. אז קודם כל, ברגע שהילדים לוקחים חלק, הם כבר אוהבים את זה, וברגע שהם אוכלים ארוחה טובה, הם לא מנשנשים באמצע. יש אצלנו בוקר, צהריים, ערב ופירות כזה בין לבין. וואו. אז זה בצק שמרים שעשוי מקמח, שמרים, סוכר ומלח, מערבבים חומרים יבשים ומוסיפים מים ושמן. את כל המתכונים עם הכמויות אפשר למצוא אצלי בפייסבוק ובאינסטגרם. איך עושים את זה? מה הכל? קודם כל, אלינור רחמים. זהו? כן, לחפש באינסטגרם ובפייסבוק אלינור רחמים, ושם אפשר למצוא את כל המתכונים. אני נותנת שם המון המון רעיונות לזמן הזה שהילדים איתנו בבית. מה כל בסטייל הזה של מאפים כאלה? אני אוהבת הרבה מאפים, אבל כמובן שיש גם תבשילים. מה יש עוד? מה עוד? בוא נראה, איך עושים את זה? זה מאפה שמרים שיש בתוכו המון המון ירק, גבינת שמנת וגבינת צהובה. אפשר גם קצת בולגרית מעל. זה מאפה ממש כיפי וטעים לאכול ארוחת ערב עם סלט טוב ליד. זה ממש סוגר לנו את הפינה המשפחתית. מה זה משמין? בסוף כל... לא, שנייה. זה ממש סוגיה חשובה. כי פסטה לא משמינה פחות ממאפה טוב ביתי. אפילו זה אני יודעת בדיוק מה שמתי בו, זה רכיבים שאני, אני יודעת בדיוק מה יש במאפה הזה. בפסטה, עם רוטב, וכל מיני, ושמנת וזה. ברור. תמשיכי. אז אני באמת חושבת שברגע שאנחנו מכינים את האוכל בבית, אז הרבה יותר, יש לנו יותר שליטה על מה שהילדים שלנו אוכלים. נכון. אז תעפו איתם בבית, זו חוויה מדהימה. הילדים שלי ממש מחכים לשעה הזאת כל יום שהם מכינים ארוחת צהריים. מה יש בתוך הבורקסים האלה? זה מאפה, זה בורקס סמבוסק פיצה, שיש בתוכו רוטב עגבניות וזיתים וגבינת צהובה. קונים את הבצק מראש? אפשר לקנות את זה בראש, את הבצק? לא, לא. אבל באמת, באמת, אני מבטיחה לכל מי שצופה בנו, ההכנה באמת, באמת פשוטה. אתם לוקחים קילו קמח, שמרים, מלח, סוכר. לא מערבבים אותם מההתחלה. שמרים, מלח, סוכר, מערבבים בתוך הקמח, ומוסיפים 3 כוסות מים, חצי כוס שמן, לשים טוב טוב, ויש לכם בצק מדהים לארוחת צהריים, ארוחת בוקר, ערב, לכיבוד לאורחים כשיגיעו אחרי הקורונה. פשוט מנק. וגם אפשר להקפיא אחרי האפייה, לחכות שנייה שהמאפה קצת יתקרר, להקפיא והוא נשמר מדהים. איזה כיף שאתה אוהב את זה. אני כל כך אוהב את זה, אני לא נעים לזה. עדן, המתכון אצלי, ללכת להכין לו. ממש. תשמעי, בוא נקבע שתבואי עוד פעם. יאללה, בכיף. כי זה נורא טעים, ואת עושה את זה נורא טוב, זה נורא פשוט נראה לי. זה באמת באמת פשוט. זה מבחינתי המסר שאני מגיעה לבתים להעביר סדנאות בישול, זה המסר שלי. כל אחד יכול. זה פשוט, באמת כל אחד יכול. יכול, והחומרי גלם פשוטים וזולים ונגישים לכל בית. זה יוצא לי יותר זול מלקנות כל פעם 6 לחמניות בסופר. ממש. כן. זול, פשוט, קל. כן. וטעים, וכיף, עושים הילדים בקורונה. ורגע, ודבר אחרון, ממש חשוב שזה יוצר בבית אווירה כיפית, נעימה, שיש ריח של אפייה. זה ממש יוצר תחושה ביתית שאנחנו צריכים בימים האלה בכל בית. את שפית אמיתית, אלינור רחמים. תודה. אני אגיד לעדן, לא לעזב אותך, לראות אותך כל הזמן בפייסבוק, ללמוד בעל פה את מה שאת כותבת. איזה כיף, תודה. תבואי שוב. אני אבוא. עכשיו תקשיבו, אחרינו שרה בק, אבל לפני זה פרויקט של לשכת העיתונות הממשלתית בנושא הסרט
המגפות הגדולות בעולם, זה חשוב שתראו את זה. אני מודה לשבת הגדולה שאתה איתנו, מודה לכם, מחר בשלוש שידור חי, אל תשכחו, כרגיל, עוד הרבה הפתעות יכנו לכם, אל תעזבו את ערוץ 20, להתראות.